לפני הכל אני רוצה לעדכן את כל הנשים כאן שאני שובר מיתוס ידוע, גברים מסוגלים לעשות שני דברים במקביל. אני יודע לשטוף כלים היטב, אני יודע לצבוע את הבית, אני יודע לנקות לפסח, אני יודע לנקות לשבת, אני אפילו מסוגל לנסוע באוטו ולשמוע את הפודקאסט טעים בהיסטוריה. יש מחלוקת ביני לבין אשתי האם אני באמת מסוגל גם לשמוע את מה שקורה בבית או שזה רק לשטוף כלים ולשמוע ובזה זה נגמר, אבל הרבה בזכות יובל אני מצליח לעשות את הדברים. הבטחתי לאשתי, הכלים יצאו נקיים יותר, הרצפה תהיה נקייה יותר אם אני אצליח גם לשמוע תוך כדי זה את הפודקאסט שלי. אנחנו נמצאים עכשיו בתשעת הימים. אנחנו מכירים בהיסטוריה היהודית חמישה דברים, אומרת לנו המשנה, חמישה דברים הראו את אבותינו בתשעה באב, אבל זה לא נגמר בימי המשנה. ואחרי המרד הגדול וחורבן בית המקדש ואחרי מרד בר כוכבא ונפילת ביתם, אנחנו מכירים בהיסטוריה היהודית הרבה מאוד אירועים שמתרחשים בימים האלו. המפורסם אולי שבהם גירוש ספרד, וככל שאנחנו מתקדמים בהיסטוריה אנחנו פוגשים את אותם ימים סמוכים לתשעה באב כימים שימי פורענות בעם היהודי. ולא סתם ככה אמרתי ליובל, גם הוא לא התגלח בשבוע הזה כחלק, גם הוא לא מתגלח בימים האלה, כולנו ככה עטויי זקנים. אמרתי לו, אפשר, אתה יכול לתרץ שאתה ספרדי, זה בסדר. האירוע של לפני 102 שנה, רצח יורש העצר פרדיננד שמגלגל את פרוץ מלחמת העולם, או כמו שקראו לה אז המלחמה הגדולה, מניע משהו אדיר ברחבי העולם. אירופה מתפרקת לגורמים, למדינות, וכמובן האזור שלנו ארץ ישראל. וההזנה לקטעים בהיסטוריה לפרקים האלו יצרו אצלי עניין מאוד מאוד גדול לנסות להבין קודם כל מה קרה כאן בבית שלי, ובזכות זה ככה כולכם יושבים כאן ושותפים לעניין הזה, כי באמת להכיר קצת יותר על מלחמת העולם הראשונה, המלחמה הגדולה, ולהכיר קצת יותר את האזור שאנחנו נמצאים בו עכשיו, חבל בנימין. לפני שאני מסיים אני חייב תודות גדולות, זאת תהיה רשימה, אני אשתדל לעשות אותה בקצרה. אז קודם כל תודה גדולה לחבר יקר שנמצא כאן, אלי וילגה, שהוא זה שהדביק אותי ועוד חלק גדול מהאנשים כאן להאזנה לפודקאסט הזה. התודה השנייה, והיא הרבה יותר משמעותית במחילה מאלי, זה לאילנה דינר, רכזת הקהילה שלנו. אני חייב לומר, רק היום אני יודע לומר עד כמה יצאתי מטריף. אנחנו חברים טובים, ובאתי ואמרתי לה, אחרי שכבר חתמה את כל תוכנית הקיץ בתלמון, שופע האירועים לאורך כל החופש לכל השכבות, באתי והצעתי לה את הרעיון הזה של הערב כאן, וטוב, נרתם לזה, אבל בקיצור, כל מה שנמצא כאן זה בזכותה. תודה רבה אילנה, ואילנה, סליחה גדולה. התודה הבאה, אנחנו נשמע אותם, יעקב דולה וחזקי בצלל, חברים יקרים שנרתמו ככה ברגע ככה רתמתי את יובל ואמרתי לצרף ככה לעשות את הערב הזה משמעותי יותר, וברגע הם נרתמו ונשמע אותם. חזקי יפתח ככה על הגיאוגרפיה ואנקדוטות מעניינות בבנימין, זה אחרי הסיור שעלו כאן גבעת היקבים ולתצפית גג הארץ בחרשה לכל מי שהיה במוקדם יותר. ויעקב דולב יסיים עם ממצאים כאן מהאזור, מכיר כל שביל בבנימין, ובסיום הערב המפה הצהובה כאן תוסר, יוסר עלות, ונכיר קצת יותר ככה בעיניים, בידיים, על הממצאים כאן. אחרי ההירתמות של חזקי מתיירות בנימין והעזרה הגדולה של תיירות בנימין לערב הזה, יעצו לי, אם אנחנו רוצים להפיץ את הבשורה ולצרף הרבה אנשים, זה לא יעבוד בלי עמיתים לטיולים. עמיתים לטיולים זה שם מפוצץ לאדם אחד שמקצוען אמיתי, עמית הררת.
הרבה הרבה תודה. נגע איתנו, לימד אותנו לפרטי פרטים איך נוגעים ומה כותבים ואיך מפרסמים, ושמחתי הצלחנו בגדול. ותודה אחרונה וגדולה לאשתי שסובלת בחודש האחרון את השיגעון הזה והייתה שותפה מלאה. תודה רבה רחלי, היא זו שהכין את הפרסום מעבר ליכולת הכתיבה הגדולה שלה, יש לה יכולת עיצוב מופלאה, אז תודה רבה. מילה רק על המקום שאנחנו נמצאים בו, תודה אחרונה לאלעזר הראל, המנהל של החג, תודה רבה. ולנוער היקר שהיה שותף כאן, רק להכיר את המקום הזה. בעבר המקום הזה היה בית הספר של תלמון, בית הספר לבנים של תלמון. בית הספר נבנה, מבנה חדש ויפה, חניית בית הספר, אני מקווה שרובכם חניתם שם. ואז המקום הזה עמד בשיממונו, וועדת נוער בראשות רביד שרון, שחלם והגלה את הרעיון, התחבר לנו לקיץ לפני שנתיים, קיץ שחווינו כאן ביישוב כקיץ קשה מאוד, כשבין היישוב גלעד שייר נחטף יחד עם שניים נוספים, והימים היו ימי מתח מאוד מאוד גדול, והנוער היקר שלנו נרתם כאן לבנייה של כל מה שאתם רואים מסביבכם, החן היפהפה הזה, מתופעל ומנוהל על ידי הנוער, נבנה קודם כל ממש בעשר אצבעות על ידי הנוער, כל מה שאתם רואים, הסככות והספסלים וממש הכל, ומתופעל עד היום על ידי הנוער היקר שלנו. ורק להבין, הנוער כאן מארח בעיקר בחודשי הקיץ, אבל בעצם המקום הזה פתוח כל השנה, שבתות ובאמצע שבוע קבוצות מבוגרים, בעיקר קבוצות נוער שמגיעות לכאן. הנוער גם, יש כאן גרעין נוער תלמון שמדריך כאן סיורים ברחבי הסביבה, וזהו, אנחנו זוכים כאן לשבת בערב. כתבנו להביא סוודרים כי יכול להיות קר לאנשים שמגיעים, ובאמת הגיעו ככה, היה מפתיע לראות את הרשימה בעמיתים לטיולים, רשימה שמתמלאת מרחובות ומרישו ומתל אביב ופתח תקווה ורמת גן ונתניה, ואני לא רוצה לפספס, ירושלים כמובן, ועוד מקומות, ובאמת מרגש לארח את כולם. זהו, אנחנו עוברים עכשיו להרצאות. כמו שאמרתי, חזקי בצלאל יפתח עכשיו, כן? יפתח בגיאוגרפיה של האזור שבו אנחנו נמצאים, ואנקדוטות ככה קטנות על האזור. מוקצים לו 10 דקות, אז תשתדלו להחזיק ראש, הוא ייגע באנקדוטות, ואחריו יובל מלכי, הוא האורח העיקרי שלנו כאן בערב, ייגע וייתן לנו תמונה כללית על כל מלחמת העולם, המלחמה הגדולה, המלחמה העולמית, ויעקב דולב, כמו שאמרתי, יסייע. תודה רבה לכולם שבאתם, ומקווה שתהנו. טוב לכם, אני חזקי בצלאל, איש התוכן של מחלקת התיירות של מטה בנימין. זאת לא ממש תהיה סקירה גיאוגרפית, רק טיפה לקשר את הנושא אל האזור, והנושא מאוד מאוד קשור לאזור, הנושא של מלחמת העולם הראשונה. למשל, התמונה שאתם רואים כאן צולמה איפשהו פה באזור, יעקב ואני כבר כמה שנים מחפשים בדיוק איפה, יש לנו פחות או יותר השערות, זה איפשהו באזור של היישוב נילי של היום. התחוללו כאן כמה וכמה קרבות לאורך כל הצירים שעולים לכיוון ההר, באופן כללי מגמת ירושלים. מעלה בית חורון ידוע בהקשר הזה, אבל מעלה בית חורון זה לא רק המעלה עצמו, זה גם כל הסביבה שלו, לא מעט דרכים שהובילו לכיוון ירושלים, ויש לנו פה קרבות רציניים מאוד במהלך המלחמה, כאשר הגנרל אלנבי עולה עם כוחותיו לכיוון ירושלים, ויש לנו לא מעט תמונות. על מה שאני בעיקר רוצה לדבר עליו זה מה רואים היום בשטח,
איפה בעצם אנחנו מתחברים לסיפור הזה. אז קודם כל התמונה פה מצד ימין צולמה איפשהו ליד הכפר חרבטה. מדובר פה על איזשהו קבר אחים של, של חיילים ממלחמת העולם הראשונה. זה מצוין בתמונות, זה כתוב, אנחנו פחות או יותר מזהים את הנקודה לפי הרקע שלה. היינו מאוד שמחים למצוא את הקסדה, ואנחנו מחפשים אותה ואנחנו נמצא אותה בסוף, ומי שלא מאמין אז שחכה רגע כי יש הפתעות של יעקב. אפשר למצוא דברים כאלה מלפני הרבה מאוד שנים ואנחנו מוצאים אותם כל הזמן. רגע, הנה שוב אותם תמונות, כל התמונות האלה מצולמות בעצם כשאתם נסעתם מפה, לפה באזור שמכיוון נעלה, נילי לכיוון תלמון, מצד ימין של הדרך, זה פחות או יותר הנקודה, ומישהו שם צילם די הרבה, מצאנו כל מיני תמונות בכל מיני מקורות, אבל אני רוצה רגע אחד לחבר את הסיפור הכולל של המלחמה לגיאוגרפיה. בעצם מה שקורה זה שלמלחמת העולם הראשונה בארץ ישראל יש שני שלבים. השלב הראשון שהוא ב-1917, כיבוש עזה, כיבוש באר שבע, אתם רואים אפילו אלנבי הצליח אפילו להטות אותי. הוא רצה שיחשבו שנכנס מעזה, כיבוש באר שבע, אולי קרב הפרשים האחרון בהיסטוריה, ככה קוראים לו, וממשיכים הלאה, ובסופו של דבר נכבש את ירושלים, ויש פה עוד כל מיני קרבות באזור, ובסופו של דבר מתייצבים על מה שנקרא קו שתי האוג'ו. אוג'ה בערבית זה המפותל, שזה כינוי לירקון, ואדי אל אוג'ה, ויש לנו את שני ירקונים, שני כאלה מפותלים. האחד זה הירקון שאנחנו מכירים אותו, שמתחיל בעמק שילו. מתחיל בעמק שילו, מסתיים בראש העין ומשם נשפך אל הים. זה לכיוון אחד, ולכיוון השני גם ואדי משמעותי מאוד, מה שאנחנו קוראים לו היום נחל איתב. פחות או יותר שוב מעמק שילו, מהיישוב הדעד אם אני רוצה לדייק, יורד לכיוון יישוב כוכב השחר, ומשם עד לקיבוץ איתב ונשפך אל הירדן. למה שם? כי זה גבול מאוד טבעי שנמצא בארץ ישראל. בעצם מתחתי שני ודיות שיכולים להיות גבול טבעי ומגיעים מהים עד הירדן בלי לפספס שום דבר, אז זה המקום, ולכן קו הגבול נעצר שם. האנגלים הולכים לפתור בעיות אחרות לגמרי, ובסופו של דבר יחזרו לפה 800 חודשים מאוחר יותר, ואז אלנבי יבצע את ההטייה הגדולה, יחצה בירקון, יגיע למגידו, יחזור אחורה לכיוון השומרון, ועוד כהנה וכהנה. פחות או יותר, אם אנחנו מסתכלים פה על מפה של אזור בנימין היום, אז אם אתם מסתכלים על הקו תסתכלו כאן על היישוב כוכב השחר שנמצא במרכז התמונה, פחות או יותר מכוכב השחר, אם תיקחו לאורך מה שהיום מסומן בקו הכחול כגבול בנימין, זה פשוט הקו של נחל שילו. כלומר, מה שהיום הוא קו הגמול בין מועצה אזורית בנימין למועצה אזורית שומרון, הוא בדיוק קו שתי האוג'ות של מלחמת העולם הראשונה. הנה כאן אחד הפיתולים הגדולים של הנחל שנמצא בין היישוב בית אריה, שהוא בעצם באזור של בנימין, לבין האזור של שומרון. זה הפיתול הגדול של נחל שילה. ועכשיו מה רואים בשטח? אז תראו, אנחנו דיברנו עכשיו למעלה בסיור כאן על רכבות, ומישהו אמר, טוב, אבל רכבת אין לכם באזור. אז קודם כל יש לנו הכל, ויש לנו גם רכבת, והתמונות האלה צולמו היום, זאת אומרת, זה דברים שרואים ממש בשטח. התמונה הימנית, מעבר לכל הגרוטאות של המכוניות, אתם רואים שם קיר אבן יפהפה, שהוא חלק ממסילת ברזל. מסילת ברזל שנועדה להעביר אספקה אל הכוחות הבריטים שמתיישבים מעל נחל שילה. היום הכפר לובן ליד בית אריה אופרים. לובן היא בית לבן שבהר, נזכרת במשנה במסכת מנחות, זו בית לבן שבהר, ממנה או מבית רימה הסמוכה היו מביאים בימי בית שני, היו מביאים יין למקדש בירושלים, כך נאמר במסכת מנחות, אבל זה שריד של גשר מעל ואדי שפשוט הביא את הרכבת עד לאיפה שהיום נמצא פחות או יותר ממש מתחת לאופרים. מצד שמאל, אם אתם מצליחים להבחין, לא רחוק משם, ממש רואים סוללה ענקית, גם חצייה של ואדי,
מעל עם רכבת והעסק הזה עבד. תראו, בסך הכל עברו 8 חודשים מאז שהבריטים עזבו את הארץ עד שהם חזרו אליה שום וחזרו אל הכוחות שהם השאירו פה לשמור. בינתיים בנו את המסילה, עד שגמרו לבנות אותה כבר לא היה צריך אותה, זאת אומרת נשאר עוד חודש אחד שבו היא באמת העבירה הספקה לחיילים קדימה בחזית. ונושא רכבות מלחמת העולם הראשונה בכלל הוא מרתק, הקצב שבנו אותם, גם את הרכבת הטורקית גם את הבריטית, זה סיפור די מדהים. אנחנו לא ניכנס פה לכל הפירוט של הכתובת הזאת, אבל זה עוד אחד מהסממנים שמצאו בשטח. הייתי אומר חייל משועמם, על הפענוח של הכתובת הזאת כבר נשתברו קולמוסים, אבל תשימו לב לשנה, 1918, יש כאן את שם היחידה וכולי, אני לא רוצה להיכנס לתוך הסיפור, כבר פורסם בעבר, מדובר על אגד של תותחי השדה, 263, וכתוב פה מיה דומוס, כלומר הבית שלי, בלטיני, זה כמו גולני שלי כזה. וזה חייל כנראה די משועמם, לפי איפה שזה נמצא. הדבר הזה נמצא, אני חוזר רגע אחד אחורה, במקום שאנחנו קוראים לו בוסטן ארז, מין אתר פיקניקים כזה ליד נווה צוף. זאת אומרת, זה לא על איזה דרך ראשית, ולא, זה חייל ששמר שם, או מישהו שיש לו הרבה זמן, ומצליח ליצור כתובת כל כך יפה בסתם איזה ואדי. מיד אנחנו נגיע לקשר של יוסף לישנסקי ומחתרת נילי, אבל אחד הדברים שאתה מוצא המון בשטח, באזורי קרבות, ובמיוחד לאורך כביש 443. אנחנו עכשיו בסיור דיברנו על זה שנעשה פה בשנתיים וחצי האחרונות סקר ארכיאולוגי מחודש, אנחנו לומדים ממנו המון דברים. אולי הממצא החשוב ביותר זה שמצאו 50 מערכות מסתור חדשות פה באזור. מרד בר כוכבא שלפני 5 שנים אפילו לא ידענו אם הוא הגיע לאזור, היום אנחנו יודעים שהוא הגיע לפה בענק, אבל לא זה הנושא שלנו הערב. כשאני מסתובב איתם בסקר הארכיאולוגי, אותי מעניין גם את מה שארכיאולוגים לא מעניין, כי מלחמת העולם הראשונה בשביל ארכיאולוגים זה לא חומר בכלל. אבל אתה מוצא המון בשטח, את העמדות של הטורקים, של הסלעים הגדולים שמקיפים את עצמם. אני מזכיר לך שמלחמת העולם הראשונה, בפעם הראשונה הנושא של ארטילריה ושל נשק כבד היה מאוד מאוד משמעותי. באירופה, במקומות שיש בהם אדמה רכה, אז המשמעות היא מלחמות החפירות, ויש שם חפירות אינסופיות. וליד הירקון גם היו חפירות ענקיות. אבל פה בערים הם פשוט מרימים מתחמי סלע כאלו. ואתה פשוט מוצא אותם שם לאורך כל הדרך, אתה מוצא פשוט עמדות, אתה רואה איפה התחפרו, בעיקר מה שרואים פה זה הטורקים נגד האנגלים, וזה מצוי מאוד בשטח. עוד מקום שבו מוצאים המון דברים, ויעקב יראה איזה הפתעה משם, ברכס הראש, מעל בית חורון, האתר עצמו הוא מדהים, שטח ענק של מאות, יותר ממאות דונמים, שלחות בין שתי גדרות, אין שום בעיה להיכנס אליו, בין גדר של כביש 443, שהיא לא גדר ביטחונית, זה גדר שאף אחד לא יודע בדיוק למה בנו אותה, לבין גדר ההפרדה. שטח שבו יש לנו אלפי דונמים לדעתי, של שטח מרתק, שהפך להיות מעין ספארי, כי החיות מתרבות שם, פשוט שום דבר לא מפריע להן, ויש שם ממצאים ארכיאולוגיים בשפע, ועשו שם כמה פעמים חפירות הצלה בגלל כל מיני פרויקטים שהיו אמורים להיות שם פעם באזור. פעם זה כביש מספר 45 שבסוף לא נסלל, פעם זה גדר ההפרדה, ויש שם ממצאים ארכיאולוגיים מדהימים, פסיפסים בשטח, בתים, מבני ציבור, מקוואות, ועוד כהנה וכהנה. מה שמעניין אותנו מבחינת מלחמת העולם הראשונה, מדובר על הרכס, רכס שייח זיתון, אנחנו קוראים לו רכס הראש, שבו התחוללו קרבות מאוד מאוד רציניים, כמה רציניים, עד כדי כך רציניים, שכל פעם שאנחנו עולים לשם, אנחנו עושים תחרות מי מוצא ראשון רסיסים מלחמת העולם הראשונה. זה באלפים, כלומר כל השטח מלא בהם, לא קורה שאנחנו לא מוצאים. זה רסיסים גדולים מאוד, גסים מאוד, לא כמו כלי נשק של ימינו, מתכת מאוד עבה, לא אותה טכנולוגיה. יעקב עשה סקר שלם של התרמילים של הכדורים שנמצאו שם. כי על תרמיל של כדור, אתה יודע גם איפה הוא יוצר, ובאיזה שנה ובאיזה תאריך. ואז אתה מתחיל להבין מי הרע על מי ולמה, ויש כמובן את ההפתעה שאני משאיר לו לסוף. ויוסף לישנסקי, מה הקשר בין יוסף לישנסקי, מחתרת נילי לפה באזור? אז תראו, יש פה יישוב שקוראים לו נילי.
הוא נקרא נילי בגלל מחתרת ניל. זה נכון, נצח ישראל לא ישקר, וזה הסיפור. אבל הם לא ידעו כשנתנו את השם שזה באמת קשור. כי ממש לידם נמצא הכפר נעלים. יעקב יניב, שהיה בעברו איש שבק, לפני הרבה מאוד שנים, חקר את מוכתר הכפר נעלי. והוא סיפר לו סיפור שהיה נשמע לו מאוד מוזר, על קשר בין סבא שלו, המוכתר של הכפר, לבין יהודי מבן שמן. היהודי הזה מבן שמן, הוא קרא לו סולימן. אבל כנראה שזה שיבוש, כי יעקב יניב עשה זה עבודה מאוד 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 יסודית, ובדק מי בבן שמן, מהשומרים של בן שמן, ידע לרכוב בצורה מדהימה על סוס, הוא מתאר אותו, וגם אם נניח שהוא קצת מגזים, כן, הוא יש לו אחד התיאורים של המוכתר הזה, זה שהכובע שלו פעם אף לו ברוח כשהוא היה ילד. והבחור הזה, הסולימן הזה, היה מסוגל לרכוב על סוס, להתכופף תוך כדי ולהרים את הכובע מהאדמה. אז אני לא יודע אם אין פה קצת דמיון, אבל זה היה מישהו, ומצד שני מישהו שהערבית שלו הייתה מצוינת, והוא בדק ובדק את השנים והצליב, העבודה שהוא עשה מאוד רציני, והוא הגיע למסקנה שהשומר היחידי שזה מתאים לתיאור שלו זה יוסף לישנסקי. בתקופה שבה הוא היה שומר בבן שמן, והייתה מערכת יחסים, שוב, אני אומר את זה בקצרה, אבל זה מאוד מבוסס הסיפור הזה, בין יוסף לישנסקי לבין מוכתר הכפר באותם ימים, ולאורך כל התקופה של מלחמת העולם הראשונה. מה שמוזר בסיפור, זה שבשנת 1921, ב-14 לפברואר, קורא הרברט סמואל, הנציב העליון, למוכתר הזה של הכפר נעלים. בוא אליי לארמון הנציב בירושלים. והוא מעניק לו שם מדליה מאוד חשובה של בית המלוכה הבריטי עם מכתב מהמלך על תרומתו האזרחית, כך משתמע, וגם המודיעינית לסיפור של לכיבוש האנגלי. עכשיו תראו, אין פה את האקדח המעשן, כלומר אין לנו את ההוכחה בדיוק, אבל מוכיח שם יעקב יניב בצורה יפהפייה שיש פה יותר מדי נתונים שמסתדרים ביחד. זאת אומרת, אותו מוכתר של הכפר, חבר של לישנסקי, וזה אנחנו יודעים, הנכד סיפר לו, שאל אותו שוב ושוב על זה, סיפר לו על זה שהם היו מתבודדים הרבה, יוצאים למסעות צייד, מבחינת הנכד, ומסתובבים הרבה בשטח ביחד וכו' וכו', והאנגלים פתאום אחרי המלחמה מעניקים לו מדליה. אחד ועוד אחד שווה שתיים. זאת אומרת, אתה מחבר את הנתונים, מאוד יכול להיות שיש לנו פה סיפור על, וזה הסיפור היחידי שאנחנו יודעים עליו, על ערבי שמשתתף בסיפור של מחתרת נילי. הסיפור הוא קצת יותר ארוך, קצת יותר מסובך, אבל זה לא הנושא של הערב. אז גם יוסף לישנסקי ממחתרת נילי, שבסופו של דבר הוא עלה לגרדום שם בקהיר, גם הוא קשור דמשק. גם הוא מתחבר לסיפור שלנו, אז זה ככה ממש בקצרה. ערב טוב לכולם, תודה שבאתם, ממש כיף לראות המון המון אנשים. נחמיה ורחלי, קודם כל תודה לכם על המון תודה. בחודש האחרון ככה אנחנו עובדים ביחד, ונחמיה עובד להביא עוד אנשים ועוד אנשים. הוא אמר, עד שאני מביא אותך לתלמון, אז ככה שנביא כמה שיותר אנשים. וקודם כל אתה הצלחת, זאת אומרת, עכשיו תורי, כן? אבל אתה הצלחת. לי קוראים יובל מלכי. מזה 8 שנים יש לי פודקאסט או תוכנית אודיו שנקראת קטעים בהיסטוריה, שבה אני מספר כל מיני סיפורים היסטוריים בליווי מוזיקה, ויש פה הרבה מאזינים שכבר פגשתי. אפשר להוריד אפליקציה שנקראת קטעים בהיסטוריה, או לחפש קטעים בהיסטוריה בגוגל, ומוצאים, ואפשר להוריד ולשמוע את זה ברכב. יש גם פרקים לילדים. זהו, אז היום אני הפכתי את העיסוק הזה שהיה פעם תחביב למקצוע. אני כותב סדרות אודיו, גם יחד עם בית אביחי, וגם לחינוכית, אני כותב עכשיו סדרה מאוד גדולה על מלחמת העולם השנייה. אז בקרוב יהיו עוד פרקי אודיו ועוד פרקים.
ועוד פרויקט אחד שעכשיו התחלנו לגייס עליו כסף, זה פרויקט שאני עושה עם משפחת בנקי. חודשיים אחרי שהבת שלה נרצחה, אני מקבל טלפון מאורי, מהאבא, שמספר לי שהוא היה יושב ומאזין לתוכניות יחד עם הבת. ופתאום יש מין חור נורא נורא גדול, וככה החלטנו שאנחנו עושים איזה משהו, סדרה שתאיר את הטוב, שתראה כל מיני דוגמאות לאנשים טובים שעשו מעשים ייחודיים, ואת הסדרה הזאת נעביר לבני נוער, נכשיר שגרירים של סובלנות, ממש תוכנית חינוכית שלמה. זהו, זאת ההתחלה. אני רוצה לספר לכם היום על מלחמה מטורפת שנקראת מלחמת העולם הראשונה. רובנו לא מכירים אותה כי למדנו על מלחמת העולם השנייה, ואיפשהו היא כאילו הלכה ככה לאיבוד. למרות שבמלחמת העולם השנייה נהרגו יותר אנשים, יותר אנשים הפכו פליטים, נהרסו יותר בניינים, כי גם הרבה יותר נזק, במלחמת העולם הראשונה נוצרו צלקות על אדמת אירופה שמהם העולם עד היום לא התאושש. אימפריות שלמות קמו וקרסו במלחמת העולם הראשונה. וזה לא רק האימפריות האלה, כמובן שהרבה מאוד אנשים פתאום הפכו להיות דיירים במדינה, שלפני זה הם היו שכנים לאיזו אימפריה מאוד גדולה, כך שכל העולם השתנה בגלל המלחמה הזאת, וכל מה שאנחנו חווינו, מלחמת העולם השנייה, זה פשוט המשך של המלחמה הזאת. מלחמה קצת אחרת, אבל היא מין המשך. והיו אנשים שאחרי מלחמת העולם הראשונה אמרו, לא צעדנו ברחובות ברלין, חתמנו לאיזשהו הסכם. הגרמנים לא באמת ראו שהם הפסידו, תוך 20 שנה נצטרך לעשות שוב את אותו הדבר. ממש נבואה שהגשימה את עצמה. אז היום נדבר קצת על המלחמה הזאת, ולפני שהמלחמה הזאת פורצת, יש עידן נורא יפה באירופה. אנשים, תמיד אני אוהב לצחוק על אקדמיים, כי אני לא אקדמי היום, כן, אבל אקדמיים כתבו שמלחמה בין מדינות מתועשות בלתי אפשרית. למה? כי מדינות מתועשות רוצות להרוויח כסף, רוצות להרחיב את האימפריה שלהם. מי ייכנס למלחמה מטורפת של כמה שנים? זה לא הגיוני, זה לא אפשרי. והתקופה הזאת נקראת לבל אפוק, העידן היפה, העידן המוצלח, יש המצאות, רדיו, פטיפון, מכוניות, רכבות, העולם משתפר, העולם יהיה העולם מקום נהדר, איזה מלחמה, מה אתם מדברים בכלל? אבל באירופה לא נלחמים 40 שנה, ואתם יודעים מה קורה לגנרלים ש-40 שנה יושבים במשרדים ומתכננים תוכניות ובסוף לא מבצעים? יש איזשהו חוסר מסוים, כן? ובסוף, בסוף העידן הזה, אנחנו מגיעים למצב שבו לבריטניה, קצת קשה לראות הצהוב, אבל יש את קנדה, יש את האם הבריטים שם, בריטיש איילס למעלה באנגלית, יש את אוסטרליה, יש את הודו, היא שולטת על רבע מאוכלוסיית העולם. צרפת שולטת באפריקה, אתם יכולים לראות, וגם אינדו צ'יינה, הודו סין, מה שם וייטנאם, וגרמניה יש לה בקושי שטחים, כי התחילה את המרוץ הזה מאוחר, כי גרמניה התאחדה רק באזור 1880, ורק שם היא מתחילה את הכיבושים, עד אז היו מדינות נפרדות, אז היא נורא מאחרת, והיא גם רוצה. למה רק להם יש מדינות? למה רק להם יש קולוניות שהם מביאים משם גומי ועצים ונפט וכל מיני דברים? גם אנחנו רוצים, וגם אנחנו מספיק חזקים. כאילו אם אנחנו נרצה לפתוח במלחמה, מי יעצור אותנו? ועם המחשבה הזאת הגרמנים נכנסים לאירופה, ובעצם רוצים לחתוך את העולם, רוצים לחתוך את העולם. זאת תמונה מלפני יומיים, הייתי במוזיאון אוסטרי שמדבר על מלחמת העולם הראשונה, הלכתי לראות את כל הדברים האלה שיש בתמונות ככה בלייב, זה מדהים. ותוך כדי הולכים שם אנשים ומסתכלים, אני רוצה לספר להם, בוא נע, תותח הזה, זה. אמרתי, עזוב, עוד יומיים אני בא לתלמון, 300 איש, בלבל להם את המוח. מסכנים, כמה אוסטרים אני צריך להתחיל. אז זה המכונית של פרנץ יוזף, יורש העצר, זה שאמור בעצם להתמנות לקיסר לראש האימפריה, ובאמת אבא שלו מת אחרי שנתיים, אבל הוא לא זוכה כי הוא נהרג. סיפור שלם איך הוא נהרג, תוכלו לשמוע את זה בפודקאסט, במקרה, בחור, לא מצליח, הולך לחנות, אוכל סנדוויץ', רואה את האוטו, מסתבך, מתברבר, אז הוא יוצא החוצה ומצליח לראות בו. ואז בעצם נוצר בלגן באירופה, כי הגרמנים, האוסטרים, נורא כועסים על הסרבים, כאילו. יש סרביה, בוסניה, נכון? זה כזה נורא מבלבל שם, הבלקנים, זה כזה, אפשר למחוש את זה, כזה, זה נורא, נורא מבולבל. אבל הסרבים והרוסים הם כאילו אחים, זאת אומרת הם סלאבים. והבוסנים הם המוסלמים, ואוסטריה נורא כועסת, והיא אומרת, אנחנו רוצים 1, 2, 3, 4, 5, 10 תנאים. והסרבים אומרים, אין בעיה, הכל חוץ מ... אנחנו נעשה את הבדיקה לבד. אז אוסטריה, אתם עושים את הבדיקה לבד! אנחנו כבר יודעים מה היו התוצאות! שום דבר, מלחמה! והם לא היחידים, זאת אומרת, הם לא היחידים שצועקים מלחמה. בחטא, זה חטא
זה, לא, זה כבר בערב תשעה באב, מתפרסם, זה מ-31 ביולי 1914, בעיתון הצפירה, מתפרסם מאמר של יעקב הכהן רפפורט, שהוא נתין אוסטרי, והוא אומר ככה: גם בצרפת ובאנגליה הכל רואים את זכות אוסטריה לייסר את הרוצרים והשודדים בסרביה, שלא יוסיפו עוד להרים ראש ולגרום מאומה בכל העולם ופחד מלחמה תדירה. ואין צורך לומר שאין מקום לשאלה. אם רוצים עמי אוסטריה במלחמה, התשובה היא בחיוב, כן, רוצים אנחנו. עוד בטרם קרה אוסטריה מלחמה על סרביה, אמרנו, אש נקמה בוערת בקרבנו, דמי יורש יצרנו צועקים אלינו מן האדמה, ועלינו להשקיט אותו בדם רוצחיו. עד מתי נשב בחיבוק ידיים ולא נשיב תשובה נכונה על כל אותן הפרובוקציות, החירופים והגנופים שמחרפים אותנו, הסרבים, בעיתוניהם ואספותיהם? זאת אומרת, אם תראו יהודי כועס, כן? ואז הוא אומר, ומה שנוגע לנו היהודים, איננו עם אוהב שלום. ברכתנו ותפילותינו, מתחילות בשלום ומסתיימות בשלום. איננו מחכים בכל יום לאותו רגע מאושר שבו יחטטו העמים חרבותם לעתים וגר זאב עם כבש. ובכל זאת, יש פה הרבה כאלה קיצורים, ובכל זאת שאפנו גם אנחנו לנקמה, והתפללנו, עושה שלום במרומיו, הוא יחזק את לב סרביה, שלא תקבל את תנאי האולטימטום והתותחים ישמיעו את קולם בינינו. זאת אומרת, איזה דבר מטורף, כאילו מישהו קורא למלחמה, בסדר, אנחנו היום חכמים, כן? הוא לא יודע בדיוק מה הולך לקרות, אבל איזה כעס יש. וכל אחד אומר, כן, רוצים מלחמה, רוצים. והדבר הזה מגיע גם לשליטים, והמלחמה פורצת. מה שמדהים במלחמה הזאת, שהשליטים שאחראים על פרוץ המלחמה, יש פה את ניקולס הרוסי, ויש פה את ג'ורג' בבריטניה, ויש פה את וילהלם, הם בני דודים. זאת אומרת, המלחמה הזאת פורצת בין בני דודים, כולם נכדים של המלכה, אתם יכולים לראות למעלה, אם אתם הולכים שמאלה, קווין ויקטוריה אוף אינגלנד, שם באמצע איפשהו. והבני דודים האלה לא מחכים הרבה, גרמניה אומרת, רגע, רוסיה וצרפת ביחד? זאת אומרת, אחד ייתן לי בוקס מפה, אני חייב לפעול מהר. גרמנים יש להם תוכנית מגירה, קוראים לה תוכנית שליפן. לא יודע אם עד היום שליפים, זה בגלל תוכנית שליפן, אבל זה פשוט דומה מדי. ואז הם מוצאים את תוכנית שליפן מהמגירה, והתוכנית אומרת, מהר נפרוץ לצרפת, אבל לא דרך צרפת דוך, נעשה איגוף דרך בלגיה. והם פורצים, אתם יכולים לראות, הם מגיעים כמעט עד לפריז. הבריטים אומרים, רגע, אוי ואבוי, גרמניה תכבוש את צרפת, זה נהיה אימפריה שלמה, אימפריה גרמנית מטורפת, בואו נעצור אותם. קופצים למשחק, עוזרים לצרפתים לעצור את האגרסיות. ויש גם סיפור נורא נחמד ש10,000 צרפתים אין להם איך להגיע לחזית, הרכבת מגיעה רק עד נקודה מסוימת, אז מגייסים את כל נהגי המוניות של פריז, והם מסיעים 5 חיילים על כל ציודם לקו הקדמי, ושם הם סופמים את החור. כן, זה נשמע כאילו אגדה הולנדית כזאת, כן? אבל זה הסיפור על המוניות. והקו במלחמת העולם הראשונה מתייצב כאן, ובעצם כשאנחנו מדברים על מלחמת העולם השנייה, נגיד, יש המון מקומות, יש באסיה קרבות, בצפון אפריקה, באוקיינוס האטלנטי, לחופי ארצות הברית, באירופה. מלחמת העולם הראשונה, תכלס, זה המקום העיקרי. היא גם מתרחשת כאן אצלנו, בחיפה, בתל אביב, כאן, בירושלים, באר שבע, עזה, זאת אומרת, מתרחשת גם כאן, בארץ ישראל, אבל זאת החזית המרכזית. וכאן יהרגו מיליונים של אנשים בשביל להשיג ככה 3 צעדים קדימה, 3 צעדים אחורה. זאת אומרת, שם המציאו את הריקוד התימני, כן? 1-2-3, ואלו הולכים 1-2-3 אחורה. ממש, כאילו, על כלום. ובדיוק עכשיו, היום, לפני 100 שנה, מתרחשים 3 הקרבות הכי גדולים במלחמה. קרב ארדן, שנמשך קרוב לחצי שנה. הקרב על הסום, שמתרחש באזור נהר הסום בצרפת. וקרבות בורסילוב בין הרוסים והאוסטרים, שהם הכי קשים, ובקרבות האלה נהרגים מיליונים, ונפצעים מיליונים. ואם אנחנו יהודים בגיל צבא שגרים עכשיו באזורים האלה, באירופה, סביר להניח שאנחנו עכשיו לוחמים באחד הצבאות האלה. ותמיד אני אומר, איזה מזל יש לנו שאנחנו חיים בדור ובתקופה, ואנחנו לא חושבים על זה,
אבל כשאני רואה נגיד חיילים בצה"ל ואחד מכאן ואחד מכאן, זה עדיין, אתה חושב על עצם העובדה הזאת שתכלס לפני 100 שנה לחמנו אחד נגד השני. כי אם אני לוקח שני חבר'ה וזה גר בכפר פה וזה גר בכפר לידו, אבל הוא ברוסיה והוא באוסטריה, אז אני אומר להם, חבר'ה, קח את הרובה הזה ותנעץ אותו בבטן של הבחור השני. הוא אומר, מה? איך אני יכול? זה בן דוד שלי. מה, אתה לא רוצה להילחם למען רוסיה? בוגד, יהודי בוגד. ואז הוא אומר לבחור השני, רגע, אתה מוכן לנעוץ את זה באויב, זה האויב. הוא אומר, מה האויב? זה בן דוד שלי. הוא אומר, אה, בוגד. ולא סתם במלחמת העולם הראשונה, באמצע הקרבות, באמצע שמאה אלף יהודים משרתים בצבא הגרמני, 100,000, 12,000 נהרגים בקרבות, זוכים בעיתורים, המון יהודים זוכים בעיתורים. באמצע המלחמה מתחילות שמועות בגרמניה, שתמיד הייתה אנטישמית, תמיד הייתה שם אנטישמיות, במאה ה-19 כל מיני קצינים יהודים ניסו להתקדם ולא נתנו להם כי הם היו יהודים, זאת אומרת עצרו אותם כל הזמן, קציני ארטילריה שכל הצבא השתמש בספרים שלהם, אבל הם נשארו בדרגה נמוכה, טירוף. מתחילים יודנצלונג, יודנצלונג ספירת היהודים. כל גדוד בצבא הגרמני סופר כמה יהודים משרתים בשביל לדעת אם יש יהודים שנטשו, שמתחמקים, שלא משרתים, כי כבר אז באמצע המלחמה מתחילות שמועות שהיהודים עוזרים לצד השני. כמה דיברתי, עוד לא התחלתי להעביר שקפים, יאללה, איזה ערב. המלחמה הזאת נהיית מלחמה מאוד קשה בחורף, בפלנדריה, בצרפת ובבלגיה, האדמה נהיית מאוד בוצית, וזאת אחת התמונות המפורסמות שרואים עד כמה קשה להתנהל שם. זה סרטון קצרצר על המלחמה, הרבה תמונות, שימו לב. איפה היית ילדית חול העין? איפה היית ילדי הקטן? טיפסתי על ראש הערים ועברתי, הלכתי בשביל הראשי וזחלתי, בתוך ירות עמוקים הסתתרתי. עוד מעט, עוד מעט, עוד מעט, עוד מעט, גשם כבד עומד פה. את גודל הפגזים, זה ילדים שלי לפני כמה שנים, תמיד אני גורר אותם לכל מיני מוזיאונים כאלה, במיוחד שהם יהיו גדולים, נדבר על זה.
שוחות. בגלל שלא היה עוד הטנק ולא היה עוד כלים כאלה, אז שני הצדדים חפרו שוחות. זה פשוט, אני יושב בשוחה אחת, מישהו שם יושב בשוחה שנייה, אני קם, טוטוטוטוטוטוט, יורד ככה, ואלה החיים. וככה צריך לחיות, יחידות חיים שבוע שלם בקו הקדמי, עברו לקו אחורי ועוד קו אחורי. אפשר לראות את החיים בשוחה. הרבה מהחיילים האלה הם טרנצ'קוט, רגל שוחות, רגל שכל הזמן יושבת במים. חלק היו צריכים לכרות להם את הרגליים, חלק סבלו מיליון מחלות שנוצרו שם בשוחות. גם הסיפור של הגז, מי שהמציא אותו היה פריץ הבר. תשמעו את הסיפור על פריץ הבר, אני לא מקלקל אותו. דבר נוסף שקרה בשוחות האלה זה הרבה חיילים הגיעו, הרכבת בעצם הייתה פעם ראשונה, התחילו לנסוע ברכבות. אז פתאום אנשים ישבו בשוחות, אנשים שכל החיים שלהם גרו באותו כפר, כמו לפני 100 שנה, ופתאום הם מדברים בן אדם שהוא יהודי. אז הוא אומר, אתה יהודי? שמעתי על יהודים, בחיים לא ראיתי יהודי. ופתאום התחילו לראות מנהגים של יהודים, ופתאום פגשו אנשים מכל רחבי העולם, כל רחבי המדינה שלהם, נגיד בצרפת, מכאן או משם, או מגרמניה. המלחמה הזאת היא שילוב, כמו שראיתם בסרטון, של ישן וחדש. נלחמו עדיין סוסים, פרשים, חניתות. בסוף המלחמה כבר גדוד הודים, פרשים הודים, יורד לנסרים, חנית מאוד מאוד ארוכה, 3-4 מטר, יורדים במגידו על חיילים טורקים. פה בירושלים, חיילים נפאלים, יש להם סכין, והם נלחמים בסוף שנגמר להם בתחמושת עם סכין ומגלגלים סלעים על הטורקים. זאת אומרת, כאילו זו מלחמה של פעם. מצד שני, תראו את התותחים הגדולים שייצרו, איזה פגזים, זה שילוב של העולם הישן והחדש. כאן אנחנו רואים גם חיילים בשיחות גז, פיצוץ במלחמה, אלה התותחים, היו במלחמה הזאת תותחים של פגזים שהם בגודל של בן אדם, והיו צריכים כאילו להרים אותם ממנוף, וזה תותחים שנסעו על פסי רכבת. אפשר לראות פה עוד דוגמה לתותחים האלה. והמלחמה הזאת באמת הביאה לנו הרבה דברים, אתם רואים את הפיל, מישהו יודע מה זה? קרן. מה זה? רואים? נהגי הפרדות. גדוד נהגי הפרדות, יפה מאוד. ז'בוטינסקי וטרומפלדור רוצים להקים גדוד לוחם. טרומפלדור שהוא מגיע עם רקע מאוד עשיר, טרומפלדור נקטעה לו היד במלחמת רוסיה-יפן 1905, ואז אומרים לו, אתה משוחרר מהצבא. הוא אומר, מה משוחרר מהצבא? יש לי יד, אני יכול להחזיק אקדח, אני יכול להחזיק חרב, מה משוחרר? זאת אומרת, וטרומפלדור הוא סיפור יוצא דופן. פטרסון, המפקד של הגדוד היהודי הזה, אומר שהוא בחיים לא ראה חייל בחייו כמו טרומפלדור. הוא אומר, יושבים כל החיילים, פתאום ממטירים עלינו הטורקים, אש, פגזים, כולם רצים, נבחר, רק טרומפלדור עומד וצועק, כן, כן, מלחמה כמו מלחמה, והוא כולם מתרגש. הוא אומר, כזה בן אדם עוד לא פגשתי בחיים. כותב עליו דברים נורא יפים בספר שלו. תותחי ענק, ברטה השמנה, מטוסים, בהתחלה אנחנו מתחילים עם מטוסים כאלה, סיור, ואז הם לומדים שהם יכולים להטיל פצצות, ולאט לאט המטוס הולך ומתפתח, והופך לכלי נשק מאוד חשוב. יש גם כאלה שהם ברי מזל. באותו זמן חשבו שהטייסים, אם יש להם מצנח, ברגע שהמטוס מקבל פגיעה קטנה, הם ישר יקפצו. ומטוס שווה הרבה כסף. אז הציידים לא צוידו במצנח. והאסים, הטייסים הכי טובים, שהם ניסיון מעולה, וטייסים מטורפים, היו עולים לאוויר בלי לדעת אם הם יחזרו או לא. בגלל זה הטייסים של מלחמת העולם הראשונה זה משוגעים לחלוטין. הטנק הומצא גם בתחילת המלחמה, התחילו לעבוד על דגם, 1916, דגם שנסע 5 קמ"ש, אבל הוא היה פרץ דרך, ואתם יכולים לראות שלמרות שיש בו טנק ומנוע ותותחים בפנים, עדיין אין מערכת קשר. עכשיו אתה צריך לתקשר עם החבר'ה מאחור, אז איך עושים את זה? ינוע דואר. ויש, היה ממש חיל יוני דואר, כאילו יש כל מיני סוגים שחלים ארון כזה גדול על הגב, שולך משם יונים לפי העיר וזה, ממש חיל יוני דואר, יונאי. צוללת, המציאו כבר את הצוללות, ובלון אוויר, וזאת צוללת, תראו את הגודל, שנשטפה לחופי אנגליה בשנת 1919. היה בעלה נורא גדולה, הגיעה צוללת לחופים, הסתבר שזו צוללת שטבעה. כבר אז, 1919, אנחנו רואים חלק עוד רוכבים על פרדה. חלק על רוכבים על פרדה וחלק כבר בצוללת, כן? זהו, פרופגנדה הייתה גם נושא מאוד מעניין מאוד במלחמה. השתמשו בה בלי גבולות. ציירו את האויב כל הזמן בתור אויב, רשע, צמא דם וזה, ואז שרצו לעצור את המלחמה, להגיד, אוקיי, זהו, סיימנו את המלחמה, בואו נעשה הסכם שלום. איזה הסכם שלום? מה, חיות? 4 שנים, מאכילים אותם שזה חיות, אז אף אחד לא רוצה הסכם שלום. פה אפשר לראות בחורה שאומרת, אם הייתי גבר, בטוח הייתי מצטרפת לחיל הים. אפשר לראות גם לפני 100 שנה את היחס לנשים.
המלחמה דרך אגב עשתה שינוי מטורף, נשים יצאו לעבודה בפעם הראשונה, כשהיו חסרים עוד ועוד ועוד גברים, הם התחילו לעשות מקצועות של גברים, אפילו יותר טוב מגברים. הם עבדו בכל מיני מפעלים ועבודות עדינות, פתאום גילו שנשים הן עובדות מדהימות, כן? עד אז לא ידעו. אבל, מה זה? המחשבה הייתה שמה, אישה יכולה לרתך? אישה יכולה לדפוק מסמר? מה? ונשים באמת יצאו מהבית והתחילו לעבוד, היה שינוי. מה שהתנועה הפמיניסטית לא הצליחה לעשות ב-30 שנה, אז הצליחו במלחמה בתוך שנתיים. וכאן אנחנו רואים את הציורים, תראו איזה ציורים גרפיים של האם תילחם או תחכה לזה. זאת אומרת, כבר ממש מסבירים לך מה הולך לקרות לך. וכמובן, תראו את האויב, יש לו דם בזה. ואפילו ביידיש, יש לנו בניו יורק, אוכל מנצח את המלחמה, קראו לאנשים לחסוך באוכל. קורה דבר מעניין שאין אוכל, אין מספיק מזון. מה עושים? מתחיל לגדל ירקות בגינה, מתחיל לאכול פחות, פתאום אנשים נהיים קצת יותר בריאים. קטע מטורף. וחיילים יהודים במלחמה, יש לנו חיילים יהודים שנלחמים בכל הצבאות, גם אחד נגד השני, אם צריך. יש לנו יהודים בצבא הצרפתי ובצבא האוסטרו-הונגרי ובצבא הטורקי, כמה חבר'ה מפורסמים. יש לנו פה חיילים בצבא הרוסי ויש לנו חיילים בצבא הרוסי ובצבא האמריקאי. ויש לנו גם חיילים שאחר כך הם גדוד קלי המלך, חיילים שנלחמים בגדודים. את הגדוד הראשון שמגייסים באנגליה, אז זה הרבה יהודים שהם במקצוע שלהם עובדים באופנה, חייטים, אז קוראים להם גדוד החייטים, כן, שניידרים. אז זה הגדוד, זה גדודים שמתגייסים גם לכאן. ככה נראית המלחמה מנקודת מבט של סוס. אפשר ככה לראות בצבע איך זה נראה. זהו, ועכשיו זה ככה רקע קצת לתת לכם עד כמה המלחמה הזאת הייתה משוגעת, ועכשיו אני רוצה דבר חשוב שנדבר עלינו. כי בסופו של דבר, כשמלחמת העולם הראשונה פורצת, צריך להבין מה אנשים הרגישו באותו זמן בארץ ישראל. אנשים ישבו כאן עם שלטון עותמני 400 שנה, ולא חשבו לרגע שיום אחד זה עומד להשתנות. אנחנו יושבים היום כמה זמן? 50-60 שנה? 400 שנה שלטון עותמני יושב כאן ולא עושה כלום, וכותבים בעיתונות הולכים לסלול כביש, שום דבר לא קורה, הכל זה ככה הודעות, ואנשים מיואשים. 50 שנה לפני זה, כשיהודים מציעים בכלל להגיע לארץ ישראל, בחור בשם נוח מורדכי אומר נגיע לארץ ישראל, אולי נעבוד את האדמה, חוות, בקר, אז כותבים בעיתונים יהודים לא יוכלו להסתדר עם גאיית הבקר, הם יותר רגילים לצלצול של מטבעות. ו זה בכלל נראה כמו חלום בכלל להגיע לכאן, 1880, הפרעות ברוסיה דוחפים הרבה מאוד אנשים להגיע לכאן, אבל עדיין במספרים קטנטנים. מה מגיעים לפה? 20,000 איש? לארה״ב באותה תקופה עוברים 4 מיליון. זאת אומרת, זה מקום קטן, קשה כאן, 4 יישובים מרכזיים. זה לא מקום שכיף לחיות בו. רק בשביל לסבר את האוזן, אני אקרא לכם משהו שנכתב קצת לפני המלחמה. מי מספר אותו? מספר אותו רופא אנגלי בשם צ'אפמן. או צ'אפלין, עכשיו אני אזכר, והוא מספר איך נראתה ירושלים, רק בשביל שתבינו על מה אנחנו מדברים בכלל, איך נראתה ירושלים בתחילת המלחמה. תמיד שיהיה לכם, כשאתם מגיעים לירושלים, עושים ירושלים, אם יש פקקים או משהו, תמיד שימו את התמונה הזאת בראש, איך נראתה ירושלים לפני, לא מזמן, 1864, כן? ממש לא מזמן. למרות הניסיונות האחרונים להביא ניקיון לעיר, אם נשפוט אותה על פי סטנדרטים אירופאיים, היא מבישה ומחפירה בזוהמתה. תעלות ניקוז, ישנות, עדיין קיימות, אך אולי בית אחד מתוך 50 מחובר אליהם. זאת אומרת, הביוב זורם ברחובות. הדבר היה משנה, הם היו מרוקנים את בורות השופכים בזמנים קבועים ואל מקומות גבוהים. אך תושב ירושלים, לאחר שבור השירותים שלו עולה על גדותיו, והוא סוף סוף מביא עצמו לידי זה, חופר בור ברחוב, שופך את הביוב שלו שם, מכסה באדמה ומברך את עצמו על תשומת הלב האנרגטית שלו לניקיון ובריאות. לעתים הוא מראה קצת יותר חזון
וחופר תעלה בין השירותים שלו לרחוב, כך שהשירותים שלו לעולם לא עולים את עדותיהם. כל מיני חיות וחומרים מוטלים ברחוב ומרכיבים. אם כלב או חתול מתים, הם נרכבים ברחובות, או שנאכלים בידי חיות אחרות. כשהולכים בעיר במזג אוויר קר, תריסר חיות לפחות מוטלות מתות ברחוב. פגרים של סוסים, חמורים וגמלים, בדרך כלל נגררים אל מחוץ לעיר ומושרים תחת החומות. שם הם נאכלים על ידי כלבים ותנים. אין סוף לקליפות המלונים, הענבים, צועה, נוצות, עצמות, שמוצאים את דרכם לרחובות. ככה נראית ירושלים. דרכו של האדם האוריינטלי היא שהרחוב הוא מקום בו משליחים את כל מה שאין בו צורך. ובגלל שאין אנשי תברואה או ניקיון, מעטות התלונות שיכולות להביא אדם לנקות את סביבתו. בקיצור, הוא מתאר גם את הקיץ, ואומר שבקיץ, במשך 7 חודשים בשנה, אין גשם, והאוויר בזמן העונה היבשה מתמלא באבק וריחות מתאבים שנגרמים מזוהמה כה רבה. בקיצור, רופא מסביר שירושלים נראית פחות או יותר כמו איזשהו כפר, יודע, נידח ומזוהם. ככה נראית העיר הזאת, זה לא מקום ש... זה מקום קשה, יש שם מגפות, יש שם מחלות. ואז פורצת מלחמת העולם הראשונה, ואנשים שחיים בארץ חושבים, לא נותנים לזה להיכנס, אבל אולי, אולי, לא מעזים להעלות את זה על סיפותיהם, אבל אולי יקרה איזשהו נס גם לנו, אולי יקרה איזשהו נס מודרני, משהו קטן, קטן, לא צריך גדול. וככל שהמלחמה ממשיכה, הציפייה הזאת לנס היא הולכת וגדלה, ובסוף, תכף תראו, הוא גם קורה. אז להיות בצבא העותמני זה לא כיף גדול. טורקיה היא מדינה גדולה, ב-1914 כשמתחילה מלחמה היא נראית ככה, שולטת על כל מה שנקרא סעודיה היום, ירדן, עבר הירדן, כל האזור הזה, וגם על ארץ ישראל. הם עדיין מתנהלים כמובן, זה מטבח טורקי, ככה זה נראה. אלה מטבחים טורקיים, מופיעים בהם לחם, וכשחייל רוצה לאכול, הוא אסור לו לישון יותר מדי או כן להתמהמה, כי האוכל נגמר נורא נורא מהר. יש בחור בשם דוד הכהן, משרת בצבא הטורקי, הוא מספר שהוא בטורקיה, במחנה אימונים, עם 12 אנשים בחדר קטנטן, קר אז החלונות סגורים, והחבר'ה האלה מורידים את הנעליים, מורידים את הגרביים, שמי יודע אם בכלל אי פעם שמו אותם בכביסה, והוא כבר מתחיל להיות סחרחר מעריכות. ואז כל אחד שולף סיגריה, ובחדר הסגור הזה מתחיל לעשן. וכמובן הוא אומר, כל הריחות והקולות של המזרח עושים דרכם אל החדר, והוא לא יכול, הוא עוזב את החדר, והוא הולך חצי שעה ברגל איזה מעיין, הוא מתרחץ וחוזר. רק מהריחות שהוא מתאר, אני... כן, זה קשה. זאת הרכבת הטורקית, אתם יכולים לראות, הם שולטים על כל האזור הזה בעזרת רכבת. הרכבת נראית בערך ככה. סליחה אם אני מסתיר. יש רכבות שונות, יש רכבות קטנטנות, משתמשים בהן באירופה, בשוחות, בשביל להוביל אנשים לשוחות וחזרה, זה רכבות כאלה צעצוע, כמו שרואים בפארקים, בלונה פארקים. זאת רכבת אמבולנס, זאת רכבת שמובילה גמלים, צריך תחנות מיוחדות, שהגמלים יוכלו לשתות, אז יש להם כאלה, יש שוקת או רעת כזה שהם יכולים לשתות ממנו, ואם אין רכבת, יש גם אלבולנס. גם אלבולנס, זאת אחת החוויות המפוקחות במלחמה. אנשים שנפצעו, אמרו להם, בואו, ניקח אתכם על האלונקה, לקחו אותם באלונקה, העלו אותם על הגמל, כשתרגעו, תנו לרדת, הכל בסדר. זה, הטלטולים, זה משהו לא נורמלי. וכמובן שיש שירים, כן, כיעל אותה תקופה. למה זהו אימא לעולם הבאת אותי? טוב למות ולא ללכת להיות חייל טורקי. במדים אותי אל מישהו, הרובה הפוף השן, כל מי שיצא לדרך לא חזר עוד חי לכאן. כן, חבר'ה, הטורקים שולטים, זה קשה מאוד להתחמק מהם, הרבה יהודים משרתים, ובאותו זמן בירושלים עדיין תולים אנשים ברחובות. עדיין אפשר להסתובב בירושלים של 1914-1915 ולראות הוצאות לאורג ברחוב. חבר'ה, זה לפני 100 שנה, זה כלום. אפשר לראות שלקראת סוף המלחמה הטורקים מגייסים גם חיילים צעירים, והמלחמה הזאת בעצם נפתחת עם ביקור של הקייזר, לא נפתחת, מעשה הוא מבקר כאן 20 שנה לפני, ופותחים לנו הקייזר הגרמני, מגרמניה הוא מגיע, הוא מסרב לרדת באסוס, אז פותחים לו בשער יפו, ומכירים שם את המפתח הזה שפותחים לו, והוא עובר בחומה, וככה נראית ירושלים לפני 100 שנה, אפשר לראות, יש גם רכבים 4x4 באותה תקופה, שלא יודע.
אפשר לנסוע. ועד התקופה של היטלר למעשה, בקהילות יהודיות ברחבי העולם, בעיקר באירופה, תמיד היו כותבים ברכה לשליטים. להראות שאנחנו מתפללים אבל גם מברכים את השליט. אז אפשר לראות פה שיש פה ברכה, הנותן תשועה למלכים וממשלה לנסיכים, וילהלם השני ואת המלכה הקיסרית הגבירה אויגוסטה ויקטוריה. כן, זה אפילו ככה בהתאמה הנכונה. ממשיכים הלאה. המלחמה מגיעה לכאן, ירושלים 1915, יש כאן רוזן ספרדי שקוראים לו ביובר, והוא כותב על המלחמה, יש לו יומן מקסים על המלחמה, וגם הוא ממוצא יהודי, זאת אומרת אמא שלו הייתה יהודיה, התנצרה, אז יש לו מין קשר כזה ליהודים, והוא שומר על הקשר המאוד חם הזה. באותו זמן המחירים בירושלים מתחילים לעלות, ולאט לאט נגמר המזון, לאט לאט נגמר האוכל. כמובן שמה שהכי מרגיז את האנשים, אתם יודעים שמה נגמר? סיגריות, בדיוק. כאילו הוא כותב, הוא אומר, נגמר הלחם, לא אמרו כלום, נגמר הסוכר, נגמר הסיגריות, כולם קופצים, או, מה זה, איך זה יכול להיות, איזה ממשלה חם, אין סיגר. תראו את המחירים של דברים, ואפשר להבין שחלק מהדברים ממש עוזלים. אין סוכר, אין נפט, אפילו בצל, תפוחי אדמה, דברים שהם כאילו הכי בסיסיים שיש, כבר אין. וכאן אנחנו רואים שוב את הגמלבולנס הזה, ויחידות טורקיות שיוצאות להילחם במדבר. התוכנית שלהם, של הטורקים, היא תוכנית נהדרת, הם פשוט יוצאים למלחמה. ומי הבא שתגיעו, זה שם בערך. בלי תוכנית מסודרת, הם לא מצליחים לכבוש את תעלת סואץ. והבחור הזה, אחסן תורג'מן, תורג'מן בערבית מתורגמן, הוא יושב בירושלים וגם הוא כותב יומן על שנת הארבה, יומן די משעשע, והוא כותב שם שהוא ראה יהודים מבוגרים בני 40 פלוס. כאילו, אמרתי, מה זה, מבוגרים אז, כנראה זה משהו אחר, שלקחו אותם ליחידות העבודה הטורקיות, והם נדרשים לטפל את הרחובות, זאת אומרת, עבודה בכפייה. והוא כותב בצער עמוק על הדברים האלה. אפשר לראות ירושלים של אז, ככה זה נראה, אפשר לראות את האנשים, ולאט לאט הולך ואוזל המזון בירושלים. יש רב בשם ניסים דנון, וניסים דנון הוא רב ספרדי בירושלים, והוא מבקש מביובר, מהקונסול, שישלח מזרק דחוף, כי האנשים שלו מתים מרעב. עכשיו, היום ילד יכול לבוא הביתה להגיד, אמא, אני מת מרעב, כן? אז שאמרו מת מרעב, זה אשכרה מת מרעב. זאת אומרת, אנשים ממש מת מרעב בירושלים בזמן מלחמת העולם הראשונה. מה אמרתי? מה אני רוצה להקריא? תזכירו לי. דנון. נכון, אז אני אקריא לכם, אז תכף נגיע גם לזה, אבל יש עוד ילד בירושלים שכותב יומן אחרי המלחמה, יומן מאוד מאוד נוגע ללב, קוראים לו צבי שרלין, אולי חלקכם שמע עליו. צבי שרלין הוא ילד קטן בירושלים, 8-9, בזמן המלחמה, והוא חווה המון דברים שכאילו היום זה נראה לנו מצחיק. זאת אומרת, מישהו שואל אותו כאילו על שוקולד, אז הוא אומר, מה זה שוקולד? זאת אומרת, הוא אומר, לא, אני מכיר את השם, אבל אין לי מושג איזה צבע זה, בחיים לא ראיתי שוקולד. ויום אחד דודה בא ואומרת לו, למה אתה בלי סוודר? אז הוא אומר, מה זה סוודר? זאת אומרת, זה ירושלים שלנו. וצבי שרלין חווה את המלחמה ורואה איך לאט לאט נגמר האוכל בירושלים, ורואה איך לאט לאט ההורים שלו הולכים ונגמרים מול העיניים. והוא מספר ככה: באחד הימים הלכתי ללימודיי בחדר, בדרך התנפל עליי חייל טורקי לבוש בלויים וחטף מידי חתיכת פיטה שנאפתה מקמח דוחן. זה היה ביום של מזל, אמא הייתה כל כך שמחה על כך שיש לה מה לתת לי לארוחת בוקר שנייה. חזרתי הביתה וסיפרתי לאמא את סיפור החטיפה וביקשתי פיטה אחרת. היא פרצה בבכי, אין לי, החתיכה הזאת הייתה האחרונה שהייתה לי בבית. ולאט לאט האוכל הולך ועוזל, והם מתחילים לשרוף רהיטים בשביל שיהיה להם עם מה לחמם את הבית ועם מה לבשל. והוא מספר שבאחד הלילות, לאחר שגמרתי מעין ארוחת ערב, אבא בא מהחוץ ויצא אותי ומצא אותי יושב ליד השולחן ולומד דף גמרא. שאלה אני, הרשלה, אתה רעב? ואני, למרות שאכלתי כבר את המעין ארוחת ערב, נשארתי רעב מאוד. ותשובתי הייתה כמובן, כן אבא, אני עודני רעב. אבא שלף מארון הקיר חתיכת מאפה שחור
שנאפה מקמח שקשה להגדירו. ואני התאפלתי על הפיתה הזאת וטרפתי אותה. באותה שעה נכנסה אמי, ובראותה אותי אוכל, כשאבא עומד לידי, התפרצה בזעם, ובעיניים זולגות דמעות, פנתה אליי. קינדרי, מה עשית? אכלת את מנת האוכל האחרונה שנותרה עבור אבא לאחר יום הצום. דמעות אלה, כשהן מעורבות בזעם רב, לא משהו מזיכרוני זמן רב לאחר מות אמנו. אמו של צבי שרלין לא מרגישה טוב, הולכת ונהיית חולה, ויום אחד הולכת לעולמה מול העיניים שלו, וזמן קצר אחריה גם האבא, ולמעשה הוא רואה איך ההורים שלו מתים ברעב מול העיניים שלו. זה היה המצב בירושלים שלפני 100 שנה. עכשיו, הטורקים מגייסים את כל מי שיכולים. אז מה קורה אם מישהו רוצה לברוח מהטורקים? או שהוא בורח לאיזשהו מקום רחוק שאולי הם לא יכולים להשיג אותו, או שהוא מתחבא. ואנשים, הרבה מאוד אנשים בירושלים התחבאו ולא ראו אותם כמה שנים. בינתיים קורה משהו בדרום. וכשאנשים שומעים שקורה משהו בדרום, התקווה הזאת שדיברנו עליה בתחילת המלחמה, לא יכול להיות, אסור אפילו לחשוב את זה, שאולי, אבל יש שמועות. אבל יש שמועות שאולי משהו קורה בדרום, האנגלים. האנגלים מחליטים לא לחכות שהטורקים יתקפו את התעלה, ופשוט להיכנס לאורך מדבר סיני, ולעלות ולכבוש את ארץ ישראל, את ירושלים, ומתחילים להתקדם. יש התקדמות יפה, הם עושים את זה בעבודה איטית, הם שמים רשתות. אחרי הקרבות הכושלים בגליפולי, שראו להם המון רשתות, אז הם שמים את הרשתות האלה על המדבר, על אדמת המדבר, וכך יכולים ללכת, וליד זה עושים צינור מים. ולאט לאט הם מתקדמים ומגיעים עד לעזה. יש לנו קרבות במרץ ואפריל 1917, והקרב המכריע, ולא מצליחים לכבוש את עזה. פעם אחת המפקדים יושבים נורא רחוק באלכסנדריה, בדיוק עכשיו 10 שנים מלחמת לבנון השנייה, כן? המפקדים, המפקד הבכיר, איפה הוא? לא על הגבעה, צופה על הקרב, הוא באלכסנדריה, שולחים לו טלגרפים הלוך וחזור, הוא מנהל את הקרב מהפלזמה שלו. ואחר כך יש בלבול מאוד גדול בין היחידות, לא מצליחים לכבוש, מחליפים את המפקד. את מי מביאים לארץ? אלנבי. הערבים שומעים רגע, סוללים דרך לארץ ישראל וגם צינור מים, ושם המצביע האנגלי הוא אלנבי? אלנבי? יש משפט בערבית שאומר שכאשר מי הנילוס יזרמו בארץ ישראל, ידעו שנביאו של אללה מגיע. משהו בסגנון הזה. אז שהם שומעים שאלנבי, אלנבי, מגיע לארץ ישראל עם צינור מים, הם באטרף, הם לא מאמינים. בואו, הנה, זה ההוכחה. ומאוד מתרגשים לבואו. ודרך אגב, יש לא מעט חיילים ערבים, מצרים שמשרתים בצבא, בדרך כלל כוח עבודה, וכשכל פעם אומרים, זה מבצע צלב נגד המוסלמים, אלנבי אומר, שקט. מה, לא נורמלים, אסור להגיד את זה. יש המון אנשים, יש המון מוסלמים בכוח עבודה שעובדים עבורם. הרבה אנשים גם קוראים לזה כוח עבדים, כי באמת העבידו אותם שעות תחת שמש יוקדת. בסופו של דבר, עושים איזשהו תרגיל מאוד יפה, והתרגיל הזה הוא לא בסתם. תמיד אני אומר, זה לא תרגיל שככה אומרים, אתה יודע מה, יש לי רעיון, בוא נעשה תרגיל, נלך מכאן. זה לא עובד ככה. מתאמנים על הדבר הזה במשך ימים וחודשים, מאמנים בעיקר פרשים. ללכת במדבר יום שלם עם 2 ליטר מים, הם חוזרים, הם עושים עוד פעם את אותו דבר במשך חצי שנה, ואחרי שהם מוכנים, עושים תרגיל, הולכים מתחת לבאר שבע ומגיעים מכיוון מזרח, תוקפים וכובשים. יש לי אפילו מין סרטון קצר שהוא כאילו הדמיה, תכף תראו את זה. ככה נראית עזה לפני 100 שנה, גם היום, פחות או יותר. היום יש לנו קצת מגבלות, חבר'ה, זה לא בדיוק אותו דבר. תכף אני אספר רגע עליו. זה מסגד בעזה, וזה מסגד אחרי ההפצצות הבריטיות, כן? אז זה לא בדיוק אותו דבר, לנו יש הגבלות שאי אפשר. הבחור הזה הוא דוגמה נהדרת למה שקורה כאן. אבא שלו נורא אוהב את הטורקים, מיכאל אלפרין, מכירים? מיכאל אלפרין עם האריה, מכירים את הסיפור? שמגיע קרקס לפלסטינה, 1911 אם אני לא טועה, ויש אריה בתוך כלוב, והבעל הקרקס ביפו אומר, מי יש לו אומץ להיכנס לקרקס? מי יש לו אומץ להיכנס לכלוב של האריה?
והוא מסתכל ככה ואף אחד לא מעז, ופתאום בא מיכאל אלפרין, בחור גוץ כזה עם זקן, אני נכנס, אני! והוא נכנס לכלוב של האריה, וכולם דממה, מסתכלים, מה? שוגע בחור, סוגרים את הדלת של הכלוב, והוא נעמד מול האריה ישר זקוף, והוא מתחיל לשיר לו, סור, ציון, הנס, ודגל, האריה מסתכל, לא מבין מה קורה, כזה דבר עוד לא, אה? והוא יוצא, יוצא מהכלוב. הבן שלו, יש לו בן אחד שהיה רב חובל, רחוב רב החובל בירושלים, חוב ירמיהו, במקומות אחרים כמו בנתניה. אחד הבנים שלו זה אריה. אריה, הם קשורים לטורקים, ידידות מאוד טובה, והוא הולך להילחם בצד הטורקי. אמרנו, גדוד נהגי הפרדות, זה היה בצד האנגלי. זאת אומרת, גם אנשים מהגימנסיה בהרצליה, מאותה כיתה, מתגייסים לשני צבאות שונים. אתם תארים לעצמכם איזה דבר לפני 100 שנה. היום אתם יושבים בכיתה עם החברים שלכם, וכל אחד מתגייס לצבא אחר. זכות גדולה שאנחנו חיים היום. ואריה מצטרף לצבא הטורקי, ולא מספיק שהוא מצטרף לצבא הטורקי, הוא אומר, אני רוצה להילחם בארץ ישראל. ושולחים אותו, והוא נהרג איפשהו בגבעות עלי מולטר בעזה, תוך כדי שהוא נלחם בבריטים וביהודים אחרים ששירתו בצבא הבריטי. זה המסגד, דיברנו על המסגד, תותחים שהיה מאוד קשה לראות, זה טנק, הביאו לכאן טנקים לארץ, שלושתם התקלקלו די מהר, הביאו פגזי גז, הביאו פגזי גז וירו אותם לעבר הטורקים, לעבר העות'מאנים, אבל החום הכבד גרם לגז לעלות ולא היה לזה אפקט. זה הסרט שאני רוצה שתראו, זה כאילו מין תוקפים את עזה, הם מתקדמים, ופה אפשר לראות שהם כאילו כביכול לא מצליחים, כי הם עדיין לא משתמשים בשיטות הטעיה כמו שהם השתמשו בבאר שבע. אז הנה הגנרלים מסתכלים, יש טורקי, יש גרמני, וככה הם הולכים ומתקדמים לאט לאט, לא מצליח. כן, זה קצת פחות אמיתי. זה בעזה, זה כבר אחרי. וזאת באר שבע, לפני 100 שנה. ככה נראית באר שבע. עכשיו אל תגידו ככה נראית היום, זה יכול לפגוע באנשים. ככה נראית באר שבע היום, לפני 100 שנה. ואלה אוהלים. וככה נראה מרכז העיר, שימו לב, העיר העתיקה, מה שאתם מגיעים לבאר שבע לעיר העתיקה, תזכרו, ראיתם אותה ככה שהיא עוד הייתה צעירה, יפה. לוקחים הרבה מאוד יהודים ומגייסים אותם לגדוד סנדלרים וגדוד חייטים ועבודה בכפייה. והדבר הזה, זה משהו נורא מעניין. יש לי שכן שעד לפני כמה שנים תחזק את הקבר הזה. יהודים יושבים שם בלילה ומשחקים קלפים בקרון רכבת, וטייס בריטי מגיע ורואה אור. וזורק פצצה, ו-15 איש נקברים בקבר אחים. אז התחיל סיפור שלם בארץ, שזה היה טייס יהודי, וזה כאילו היה אוהב, הוא בחר, וזה. מסתבר שזה לא ממש, זה כאילו מאותו יחידה, אבל יש אנשים שעשו על זה מחקר שלם, על הסיפור הזה. פה אנחנו רואים חיילים טורקים בכל מיני טלים בנגב. אפשר לראות מטוסים יש פה. זה הודג' צופה לחווה של אריק שרון. וכאן בהוג' באותו מקום אפשר לראות, משתמשים בהליוגרף, תכף אספר לכם סיפור נחמד על הליוגרף. וזהו, וזה נתיב אנזק שקיים עד היום, אפשר לעשות, אפשר ממש לנסוע בעקבות הנתיב הזה ולראות את הדרך שעשו הפרשים הטורקים, הפרשים האוסטרליים, ולפני כמה חודשים טסתי מעל באר שבע בחלק המזרחי, אפשר ממש מהאוויר לראות את העמדות הטורקיות מהאוויר, נורא יפה את החריצים האלה באדמה. זהו, אז אנחנו מתקדמים ככה קצת מהר, זה הגשר שהיה שם, היום ליד נווה מדבר אם אתם מכירים, וחיילים טורקים עושים פוזה למצלמה, ובסופו של דבר, אחרי שאלנבי מצליח בטקטיקה הזאת וכובש את באר שבע, אלה שבעזה שומעים, וואה, כבשו את באר שבע, מתחיל מרדף שלם, במשך 10 ימים החיילים הבריטים רודפים, בריטים, אוסטרלים, ניו זילנדים, דרום אפריקאים, כל העולם, רודפים אחרי הטורקים, לא ממש מצליחים להשמיד אותם לחלוטין, אבל הולכים במשך 10 ימים והם כותבים על כל המלחמה. זאת אומרת, יש המון קרבות, יש המון ימים קשים במלחמה. הם כותבים על 10 ימים האלה שהרגליים שלהם התנפחו ונפצעו. ואלה היו הימים הכי קשים במלחמה שהם זוכרים. הם קוראים את היומנים שלהם שכאילו, ואתה אומר, בוא, לא קרה כמעט כלום. 10 ימים שלא נתנו להם מנוחה. ראש העיר של ירושלים, שהוא שומע שהבריטים מגיעים, הבריטים עולים, הוא רוצה להיכנע, אז הוא לוקח דגל לבן שהוא אסף מהמושבה האמריקנית, נתנו לו, הוא ספקל של מטטה, ואז הוא מתחיל לחפש את האנגלים שמגיעים לעיר, הוא מסתובב לילה שלם, כל חיים אומר לו, אני חייל פשוט, מה, אני באתי לחפש ביצים, אני סרג'נט,
בסוף הוא מוצא את האנשים, אבל אז הוא חוטף דלקת ריאות ומת אחרי שבועיים. ואז אבא שלו גם היה, לפניו היה ראש עיר, ואחר כך שהוא מת, אח שלו מוסא נהיה ראש עיר, אז כאילו, הכל הולך, הכל עובר במשפחה. קורה משהו, כשהחבר'ה עולים לירושלים, זה גם סיפור נורא מעניין, כי הם לא כל כך מוכנים, הם באים עם גמלים, וגמלים לא כל כך טובים בטיפוס, ומספרים על הנהגי גמלים שהם מתחילים לבכות מהקור. עכשיו תחשבו, הם נלחמים במדבר, כן? ואז באים לעלות לירושלים, פתאום, נובמבר, פתאום קם. אז הם עולים בארים, ופתאום, מה זה, והם עולים קצר ואין להם כלום. הם זרקו את כל הדברים שלהם, נתנו להם מסכות גז, זרקו אותם, העיפו אותם. אז הם עולים בירושלים וחלק נהיים חולים וצריך להחליף אותם, והאספקה, לא יודעים איך לעלות אספקה לירושלים. אז חלק כותבים בחג המולד של 1917, הם אוכלים סלט מדהים. חציר עם קצת תאנים מיובשות. זה המזון. בכניסה לירושלים, כשמתחילים להילחם בירושלים, קורה משהו מאוד מעניין. האוסטרלים מגיעים עד לעמדה טורקית באזור עמק האלה, והם עולים עד העמדה הטורקית, נלחמים, אבל צריכים לסגת. והטורקים מתחילים לרדוף אחריהם. והטורקים מכירים את האזור הרבה יותר טוב. ה-28 בנובמבר 1917, בערך שבוע, 10 ימים לפני כיבוש ירושלים, התרחש אירוע סימבולי אך מוזר ביותר. יחידה של פרשי היומנרי האנגלים נסוגה מקו העמדות שלה, תוך כדי שהטורקים דולקים בעקבותיה. הטורקים הכירו את המקום היטב, והיה זה רק שאלה של זמן עד שהתפסו את היחידה הבריטית עם סוסיה שלא הכירה את השטח באותה מידה. באותו ערב השקיעה צבעה את השמיים בצבעים אדומים עזים, והירח המלא האיר בחוזקה, מאפשר ליחידה האנגלית לחמוק מהטורקים ולנוע במהירות באור יום ממש. בכל אותה עת תקשרה היחידה בעזרת הליוגרף. ההליוגרף הוא מכשיר שמאפשר לשדר אותות מורס ממרחק על ידי הבזקים של אור, שנוצרו על ידי שינוי מהיר בזווית של המראה, שכמעט תמיד נעשה בו שימוש אל מול קרני השמש. יש כל מיני עדויות שטוענים שאנשים עשו שימוש באור הירח, כמעט תמיד כל העדויות האלה התבררו כלא אמינות, לא מימנות, וזה אחד הפעמים היחידות שאנחנו מכירים שעשו שימוש באור ירח בשביל לתת בהליוגרף, שהליוגרף ביוונית זה כתיבת שמש. האם זה היה נס מודרני או פשוט עניין של טיימינג? אז אפשר להסביר את התופעה שלא היו עוננים, באותה תקופה ירח היה הכי קרוב לכדור הארץ, אבל אתם יודעים, רוב החיילים הבריטים קוראים תנ"ך, שמש בגבעון דום, והם פתאום מסתכלים על מה שקורה להם, שהם נסים וממש אור יום, אין עננים, ירח בחוזקה, וכל החיילים האלה האמינו שהם חוו נס מודרני. אז זה הסיפור ככה של ההליוגרף שקורה שם. הם נכנסים, החבר'ה מגיעים לירושלים, החיילים האנגלים, ויש כבר שמועות שהחיילים מגיעים, התרגשות, איזה, אולי, אולי הם לא יכבשו את ירושלים בסוף, אתם יודעים מה, עזוב, בוא ננמיך ציפיות, חבר'ה, בוא ננמיך ציפיות, אולי בסוף הם לא יצליחו להיכנס, הטורקים הם חזקים, הם יכולים להביא תגבורת, הם יעצרו אותם, כמה אנגלים כבר יכולים לטפס בהר? והאנגלים מתעכבים, כי אין להם מספיק יחידות, ובסופו של דבר, האנגלים מגיעים לירושלים, 8 בדצמבר 1917, נר ראשון של חנוכה. ירושלים מזה 400 שנים על ידי העות'מאנים. אין סיכוי שמישהו ישחרר אותה, אבל הנה מגיעים המכבים. ואלנבי הוא יהודה המכבי. הרוזן ביובר, שהוא ניטרלי לחלוטין במשך כל המלחמה, ביום הזה לא יכול להתאפק, והוא כותב: יום שלעד ייזכר בדפי ההיסטוריה. בספרד אנחנו אומרים שעם שנה חדשה מגיעים שנים חדשים, אבל הפעם אני צריך להגיד, ה-9 בדצמבר 1917, חיים חדשים. הקדשתי את היום לסיבוב בעיר, לבחון את ההשפעה של הגעת הבריטים על האוכלוסייה המקומית. וכאן אפשר באמת להשתמש בכל הביטויים הנלהבים שעיתונים אוהבים לעשות להם שימוש באירועים גדולים. מעולם לא ראיתי התלהבות כל כך ספונטנית, רחבה ועצומה. כל חייל בריטי שעבר לובה על ידי המוני מעריצים שנגעו במדיו, ליטפו את סוסו, דיברו איתו בכל שפות של המזרח והריצו אותו כגיבור. בהרצה הזאת לקחו חלק גברים, נשים, קטנים, גדולים, נוצרים ויהודים. ברחובות אפשר היה לחוש בסיפוק אינסופי, משום שאי אפשר לדמיין ממשל סנוי יותר ומתואב יותר מזה הטורקי. בכל הבעות הפנים אפשר היה לקרוא את אותו הדבר: שעת החופש שלנו הגיעה. משקל כבד הוסר מעל ליבנו,
סוף סוף אפשר לנשום, החיים מתחילים מחדש בשבילנו. מעתה כל אחד יוכל ללכת לישון מבלי לתהות אם מחר יעצר, ישדד או יגורש. אני מקווה שאותן הבעות פנים לא נקרו על פניי, מכיוון שעליי לשמור על הצד הניטרלי, ומוכרח אני להחביא את כל העושר והשמחה שבי. זאת אומרת, גם בן אדם שהוא ניטרלי, ההתרגשות בירושלים היא עצומה. אליעזר בן יהודה אומר, מעכשיו צריך להדליק בחנוכה, ביום הראשון, שני נרות. אחד לזכר הנס ההוא, ואחד לזכר הנס הזה. אנשים באמת מאמינים שקרה להם נס באותם ימים. והחיילים הבריטים כובשים את ירושלים, נכנסים פנימה, אפשר לראות אותם נכנסים פה בשער יפו, עוד יש מגדל שעון גדול מאחור, כל החיילים צועדים ברחובות, באמת התרגשות עצומה בעיר. הבריטים והצרפתים כמובן כבר מחליטים איך הולך העולם להתחלק בהסכם סודי, ופה בעצם אני רוצה רגע לעצור ולספר לכם קצת על ההוואי טיפה. יש הוואי גם במלחמה הזאת, זה לא רק מלחמה, יש גם שירים. אז חלק מהשירים, לוין קיפניס כתב המשיח, לראשונה יבוא אליהו, זה הנביא שליח אל, יתקע שופר על הר גבוה, פנו דרך לגואל, המשיח הנה בא, הידד הידד הנה בא. זאת אומרת, אפשר להבין איזו התרגשות הייתה כאן בארץ, שסוף סוף הטורקים הולכים. חבר'ה, זה היה בלתי אפשרי אפילו להעלות את זה על הדעת עד לפני שנה שנתיים. והנה הם הלכו. אז ההתרגשות היא נורא נורא גדולה. מכירים את השיר בין הרים ובין סלעים טסה הרכבת? גננות לקחו את השיר הזה מחיילים ששרו שיר קצת יותר אירוטי, רק כותונת לי בשרי, דלתי לא פתחתי, חיש ליטף את צווארי ויצנח על מיטתי. זאת אומרת, זה שיר ש... בארצות הברית יש שיר נורא מפורסם, ג'וני, get your gun, get your gun, get your gun, take it on the run, כולם שרים את זה. יהודי אמריקאי, חור דתי, יושב שם ואומר, בוא נעשה שיר קליט, פצצה, חייבים לתרגם את השיר הזה לעברית. עכשיו, הוא אמריקאי, יושב שם, הוא לא בדיוק שולט בכל הניואנסים וזה, אז הוא מתרגם את זה כמו שיהודי דתי יכול לתרגם שיר, כן? יהודי, זין כך, זין כך, זין כך, להילחם צער, כן? עכשיו, השיר הזה לא תופס, הוא לא מבין למה. אנחנו אולי קצת יותר קל לנו להבין. וכמובן שירים, My Bonnie Lies Over the Ocean, My Bonnie Lies Over the Sea, כן, שיר מאוד מפורסם, ששרו אותו גם מלחמת העולם השנייה. אז כן, האריה כמו מתנדב לגדוד העברי, זה הכל, מישהו ישב בזה והמציא חרוזים וזה נהיה שיר מאוד מאוד מפורסם. בעקבות הכניסה של האנגלים, הבריטים, לירושלים, זה לא סתם שאומרים, התרגשות, יש חג. יש חג. מ-1919 חוגגים חג, יום שבתון, לדעתי צריך להחזיר אותו רק בשביל לקבל את השבתון, כן, אבל... יום שבתון שנקרא חג הגאולה, והוא נחגג בארץ כל שנה, עד 1929, עד הפרעות, ואחר כך כמובן רוצים, חושבים, מדברים על זה, אבל אחרי השואה כבר לא חושבים להחזיר שום חג חדש. ואפשר לראות, לכבוד יום השחרור, מטעם ועד העיר האשכנזי, ואפשר למטה לראות, היי ג'ורג' החמישי, כן? זה היי מלך משהו משהו, שחרר אותנו זה. וברכת מי שברך, ושר צבאו הגנרל אלבי, כן? וקרנר שטוס, כן, יש פה ממש כולם בפנים. ואז אומרים, חבר'ה, זה חג, זה יום לאומי, זה יום השחרור, חג הגאולה. כולם מתחילים לקרוא לילדים שלהם גם, יגאל, יגאל, בן גורם קורא לבת שלו גאולה, כולם חג הגאולה, חג הגאולה. ואז פונים לצבי אידלסון, שהיה מורה לפרחי חזנות, ובן אדם, בן אדם מאוד מיוחד, הוא, מה הוא עשה? לא היה אז טייפ ריקורדר. הסתובב באירופה, שמע כל מיני לחנים מכל מיני חצרות, ושמר אותם בראש, ואז אחר כך הוא לקח ואיבד אותם. אז הייתה לו איזו מנגינה שהוא נורא נורא רצה להשתמש בה, ולא מצא זה. ואז אמרו לו, תשמע, יש, הולכים לעשות טקס מאוד גדול, חג, תכתוב משהו. אז הוא התחיל לחשוב מה, מו, מי, ביקש מהתלמידים שלו, ואז הם מצאו לו איזשהו שיר, הוא חיבר אותו למוזיקה הזאת. Christmas, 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 Christm
ממש סרט שנעשה על השיר הזה, איך הוא כאילו תפס בכל העולם, יהיה השיר הכי מפורסם בכל העולם. ואז אומרים לאנשים, בכלל אתם יודעים על מה השיר? אז חלק אמרו, בטח שאנחנו יודעים, זה שיר יהודי. אז הוא אומר, כן, אבל על מה השיר מדבר? הוא אומר, בטח משהו על אוכל. זה היה... שלא יהיה סטריאוטיפי. אפשר לראות פה במסגרת חגיגות, יום כיבוש ירושלים, יש חג שלם. רוזן ביובר מתאר אירוע נורא מצחיק שמניחים את אבן הפינה לאוניברסיטה העברית, מזמינים את כולם, כל נכבדי ירושלים. ואז הוא אומר שגם הזמינו את המופתי, ואמרו לו שהוא צריך לחפור כאילו באדמה כחלק מהזה, והוא אומר, הפנים שלו צהובות כמו מילון. זאת אומרת, יש לו גם תיאורים כאלה. בקיצור, החג הזה הולך ונשכח, והאם זה הסוף לכל מה שקרה כאן, סוף סוף, גאולה? אז כמובן שישר אחרי זה, הבריטים 1918 עולים דרך מגידו, כובשים את כל הארץ, ובעצם מגרשים את הטורקים. אבל אז, לפני האז, אומר ביובר, אומר דבר כזה, אומר מה שהמקום צריך כעת הוא מאבק סניטרי נגד גרענת, טרחומה, שזה מחלת עיניים, ומלאריה, שהם שני האסונות הכי גדולים בארץ הזו, חוץ מהתושבים שהם בעצמם האסון הכי גדול. מה שנקרא פן חיובי. ובסופו של דבר, אנחנו יודעים כבר 1920, יש לי אפילו פרק על מאורעות הראפ שאנחנו פחות מכירים, ואחר כך הדברים האלה מתחילים, אבל חבר'ה, אם 400 שנים של שלטון טורקי הסתיימו והצלחנו לעבור את המכשול הזה, אפשר לעבור כל מכשול. האנשים שחיו בארץ ב-1917 האמינו שהם חזו בנס מודרני. ובאמת, תסתכלו היום ככה מסביב, עזבו רגע פוליטיקה, שמוליטיקה, כל הדבר הזה, רק על התנאי מחיה של אנשים באותם ימים, מול התנאים של היום. אין כבר את המחלות, אין כבר את הטורקים שאי אפשר היה להתקדם, יש תחבורה, יש בריאות, יש חינוך, יש כלכלה מתקדמת, זאת אומרת, התושבים בארץ הזאת הרוויחו בענק במאה השנים האחרונות, ואנחנו צריכים באמת להגיד תודה שאנחנו חיים היום. תודה רבה לכם. עכשיו, אנחנו רוצים להראות לכם כמה מיצגים, ו... יעקב יגיע ויראה לנו כמה מהדברים מעניינים. הוא צריך לשים לב טוב טוב שאני לא אקח לו חלק מהדברים. ואחרי זה, כן, יש עוד שתייה ויש עוד, נכון, יש עוד אוכל. טוב, ערב טוב לכולם. קצת מאוחר, נראה לי נוותר על החלק שני. נשאר אותי הביתה, לא? אז ערב טוב. דבר ראשון, כבוד גדול לי פה, שאירן בעצם נמצא פה איתנו הערב. אירן תירוש. אירן תירוש נמצא פה. מנהל עמותת מלחמת העולם הראשונה, נכון? יושב ראש. אני לא איש של היסטוריה, למען האמת. אני, יש לי תחביב אחר, תחביב של לחפש דברים, להסתובב, לטייל פה בבנימין. זה אחד התחביבים שלי. יובל, אני צריך את העזרה שלך, איפה יובל? ואני רוצה בעצם לחזור פה לבית שלנו, בבנימין. ממצאים שבעצם מצאנו פה באזור שלנו, של הבית שלנו. יש פה המון המון שרידים של מלחמת העולם הראשונה פה באזור שלנו. אז אני פה בעצם חוזר למה שחזקי פה דיבר בהתחלה, הבית שלנו. בלטינית, למטה, קצת ליד נווה צוף.
יש פה... יובל, אני לא יודע מה אני עושה לך. רץ על אחד הכפתורים, זה ייקח קדימה, אחורה. תבוא להראות. הנה, הצלחת. מכוון לאנשו? יש פה המון שרידים. חזקי הזכיר ממש בקצרה, יש פה בעצם את השיטה של התעלות קשר. שיש פה ב... רק לחוץ. זה לא אשמתך, זה אשמתך. מה, ניתקת אותנו פה? או. מקרנה. זה מעניין. בואו, ניתק את יש פה באזור שלנו המון תעלות קשר, יש פה אזורים שלמים של קווי הקרבות, יש אזור גדול באזור רכס הראש, בית חורון, יש שם הרבה מאוד שרידים של קרבות, תכף נראה ונסביר. יש לנו קווים, קו קרבות שהוא נמצא גם באזור של נווה יאיר, ועד נווה צוף, כל הקו הזה הרבה מאוד תעלות קשר, גם בתוך יער ומצפה יש שם תעלות קשר במלחמת העולם הראשונה. אתם יכולים לראות פה תעלת קשר. התעלה הזאת היא נמצאת על גבעה שנקראת 533 אם אני לא טועה. גם התעלה הזאת. 533 זה גבעה, תושבי האזור פה אולי, ככה חבר'ה מדולב אולי שמעו על הגבעה הזאת. זו הגבעה שבעצם דולב הייתה אמורה לקום עליה. זו גבעה שנמצאת דרומית לצומת הדואר. מעל צומת הדואר, מאחורי הפילבוק של רסקרקה, למעלה. למה דולב לא הוקם שם בסוף? כי עתודות הקרקע שם היו בעצם קטנות מדי. אז עברו למקום קצת יותר גדול. אבל על הגבעה הזאת יש ממש תעלות קשר בסגנון שחזקי הזכיר. דווקא העמדה הזאת, זו עמדה של או של מקלע, או של תצפית, נקודת פיקוד, נקודת קדמית. גם כן, במלחמת העולם הראשונה. התמונה הזאת היא, זו תמונה שדווקא היא פה, גבעת היקבים, פה בגבעה פה מאחורינו. סליחה. עמדה קטנה. אני אחד התחביבים, אחד הדברים שאני אוהב לעשות, זה בעצם להגיע למקומות האלה ולנתח למה בעצם עשו את העמדה שם. ולהסתכל מבחינת הלוחם, מה הוא רואה, מה השביל, מה נקודת השליטה שלו. זה פה בגבעת היקבים, עמדה מאוד מעניינת. פה זו קסדה בריטית, קלאסית, שכשאני בעצם שוטט ומגיע לתעלות האלה, אני אוהב גם להזיז קוצים, קצת לחטט, לפתוח קצת את המסלול, ואני ליד נווה העיר, באחד התעלות קשר שם, נכנס בפנים, ככה מחטט, ומסתכל לראות מה הלוחמים שם רואים מתוך התעלה, ועוד ברגל אני פתאום מרגיש איזה פח כזה, איזה משהו ככה בתוך הקוצים, מזיז קצת ועוד, מוצא קסדה, שמה שמעניין בקסדה הזאת זה בעצם החור של הקליע שיש בקסדה. יש ממש בחלק התחתון, אתם יכולים לראות את הפגיעה של הקליע בקסדה, ואני ממשיך קצת בתוך התעלה, ואופ, מוצא עוד קסדה בתוך התעלה שם. מדהים, הקסדות, דרך אגב, אחת הקסדות, הבאתי אותה פה, אז היא נמצאת, אז מי שרוצה אחרי זה יכול להגיע ולראות את זה. אני מצא. תלבש אותה. תבוא אחרי זה, תסתכלו עליה. אז זה בעצם הסגנון של הקסדות. יש פה המון המון שרידים גם בשטח של הפגזים, אוקיי? של הארטילריה, מה שהיה נפוץ מאוד. יש פה המון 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 רסיסים. יש פה גם חלקים שלמים. יש פה, אני לא יודע כמה אני יכול לזוז פה עם המיקרופון הזה. עכשיו אני מבין למה יובל כל הזמן הלך ימינה-שמאלה, נכון? הוא עשה איזה פטנט כזה. אבל פה זה הפגזים. שהפגז הזה בעצם אף מתוך הקנה והתפוצץ בפנים היה חומר נפץ וכל הרסס בעצם, כל הגוש הגדול הזה התפזר לגמרי על הגבעה ואנחנו מוצאים על הגבעות פה מסביב בעצם מלא מלא חלקים של הרסיסים שבעצם מפוזרים גם בגבעת היקבים, גם ברכס הראש. זה הרסס שמוצאים, מה שחזקי אמר שברכס הראש ככה יש איזו תחרות מי מוצא קודם את הרסיס על הגבעה. אז יש לי מחבור שם של רסיסים כדי שאני אזכה כל פעם. פה זו תמונה, חזקי ככה קצת דיבר על זה, שאנחנו אוהבים לקחת תמונות מתוך כל הספרי היסטוריה, ובעצם למצוא אותן בשטח. יהיה לעשות איזשהו סריקת שטח. אני את התמונה הזאת, ברגע שהיה כתוב שזה היה באזור חרבטה, זה אתגר אותי להלאה.
ובתקופה שהייתי קצת עם אקסטרים מרים, החבר'ה של הטרקטורונים, אתגרתי אותם. אני דבר ראשון נכנסתי לגוגל ארץ, לקחתי את הרקע, את הנוף, ניתחתי בגדול איפה הדבר הזה יכול להיות, עליתי על גבעה, רדיו של קילומטר פחות או יותר, הצטיירתי מלא תמונות של כאלה ושישיית בירות, ועלינו שם למעלה לגבעה הזאת, ובעצם עשינו תחרות בין החבר'ה, מי מוצא את הנקודה, ומצאנו את הנקודה הזאת, מי שזכה זה יואב קליימן מנעלה, מצא את הנקודה ממש, ואין כיף גדול מזה, שבעצם ממש לראות את הנקודה שהם ישבו, אתם יכולים לראות, כאשר זה ציין פה, אנחנו לא בדיוק יכולים לראות פה את האבן פה, שזה בעצם האבן פה. אנחנו לא בדיוק ממוקמים, אבל זה ממש, ממש המקום, גם את המקום של חזקי עם הסלע אנחנו בסוף נמצא. משהו קרה פה, רגע, יפה. טוב, סיפור הבא, זה בעצם הסיפור ש... חיבר אותנו. חיבר אותנו, אותי ואת ערן, למרות שזו פעם ראשונה שאנחנו נפגשים. סיפור מעניין. דבר ראשון, הוא מתחיל מאיזה שני בורות ברכס הרושך זיתון, שתי בורות מים, שתמיד רציתי להיכנס לתוך הבורות מים האלה כדי לראות אם הם מחוברים ביניהם, על הגבעה למעלה. פסח האחרון, לקחנו את המשפחה, רק אמרתי, ג'ק רובינסון, שני הילדים שלנו כבר היו בפנים, למטה, אבא, אבא, אתה חייב לרדת לפה, אתה חייב לרדת לבור. לא, ירדתי למטה, אני אומר לי, אשתי גם כן, מאירה, את חייבת לרדת פה למטה לבור, סוג של אינדיאנה ג'ונס, בואי גם למטה. יורדים למטה, ובעצם המניעה הזאת יושבת לה שם בפינה, בתוך הבור מים. מה שייחודי במניעה הזאת, ותכף נספר עליה קצת, שזאת ממייה קלאסית של מלחמת העולם הראשונה, ממייה של, אנחנו לא, לא, אני לא יודע, אני לא סגור, אולי ערן פה, חדש פה משהו, אם זה טורקי או בריטי, אני חושב שזה יותר טורקי, אני חושב שגם ערן פה, נכון, זה כנראה טורקי, אבל מה שייחודי בממייה הזאת, זה בעצם שהיא מצופה באמייל. זה הייחודיות של הממייה הזאת, ולמה, מה זה ממייה שהיא מצופה באמייל בעצם? תרמוס. זה תרמוס, נכון? זה תרמוס. ופה זה בעצם מתחבר לסיפור של הקרבות בעצם ברכס הראש, של הקרב. והזכיר את זה לפני זה יובל קצת, את החבר'ה של היומנרי, הפרשים הקלים שנלחמו באזור, הם בעצם בנובמבר, חורף, ב-1917, עושים את הקרבות לכיוון ירושלים, לכיבוש ירושלים, לא ניכנס לכל הסיפור, אבל הם עולים עם הסוסים, הפרשים והגמלים של האספקה, והם טפסים לכיוון שייח זיתון, רכס הראש, כל הקו של ביטוניה, ומתנהל שם קרב שלדעתי ערן תיאר את זה הכי טוב במאמר שלו, של הבוץ, והם עולים למעלה ושוברים רגליים, הסוסים והכל, וככה לאט לאט ועולים תחת לחימה מאוד קשה, בסוף הם מצליחים להגיע למעלה, כובשים איזשהו חלק, יורדים חזרה, אחרי עוד איזה שבוע עוד פעם עולים. קיצור, הם שולטים, הבריטים עולים לגבעה הזאת, שולטים על הגבעה הזאת משהו כמו שבועיים בסך הכל. ודווקא בחורף, ודווקא פה אנחנו מוצאים את הממייה שהיא מצופה באמייל, חורף, החיבור. מאוד מעניין, בתוך הבור, הממיות האלה זה ממייה, היא מאוד מוכרת, מאוד מפורסמת, בתקופה של מלחמת העולם הראשונה, יש מיליון דגמים, אני חרשתי את האינטרנט למצוא בדיוק את הדגם הספציפי, אבל הדגם שמצופה באמייל, מה שעוד, הוא מצופה גם בבד בדרך כלל, יש לו איזשהו כיסוי בד כזה לבידוד, אז קשה מאוד לעלות על הדגם הספציפי של הממייה, אבל פה אתה ככה מתחיל כבר לרוץ עם הסרט בראש, בתוך הבור מים, אותו לוחם שבעצם שוכב שם ליד הבור, אולי פצוע, ומנסה לדלות מים מתוך הבור, והוא מוריד את זה עם איזשהו שרוך או משהו שהוא השתמש, ומנסה להוציא מים מתוך הבור כי הוא מת מצמא מהפציעה שלו, ואופ, נתלשת לו אוזן אחת של הממייה, והממייה הזאת נופלת לנו לתוך הבור. אז זה סיפור מעניין שם למעלה לגבעה הזאת. מה שמצאנו גם בסמוך, ממש, סנטימטרים ליד הממייה, זה שני תרמילים. תרמילים, מי שמכיר, זה קצת כמו מטבעות. אתה יכול ממש לראות על
הקרקום, האזור התחתון, זה נקרא הסטאמפ, החותמת בעצם של הקליע, של התרמיל, של הכל. אתה יכול לראות הרבה דברים. פה מצאנו כדור אחד, זה אחרי ניקוי קטן של החלק התחתון, הוא היה חלוט לגמרי ומכוסה. יש לנו על החלק העליון כתוב ENG ביחד. זה בעצם מפעל בברלין, גרמניה, אוקיי? מפעל שבעצם בתחילת הדרך שלה וגם אחרי המלחמה יצרה הששיות, בגלל זה שמתי את הששית הגרמנית פה בצד ימין, יצרה הששיות, בזמן המלחמה היא עברה לפס ייצור של תחמושת כמובן, זה התחמושת, מה שאנחנו רואים בחלק התחתון זה הספרה 16, אוקיי? 1916, בצד 3, בשעה 3, בצד ימין, 9, מה זה 9? זה החודש, אוקיי? והצד בצד שמאל זה בעצם הדגם של התחמושת. למה אנחנו צריכים בעצם על התרמיל את החודש? מה אתם אומרים? פוקה. פג תוקף. לא נכון. מה עוד? תנסו עוד איזה משהו. בלי. אם זה לא... בלי של סדרה. אם הסדרה הזאת יש לה איזשהו פגם, אז אתה יכול להוריד רק את החודש. אתה לא צריך עכשיו להוריד שנה שלמה. אוקיי? אז זה כדור אחד. גרמני. עכשיו, תחשבו רגע על הגרמני. מה עושה פה כדור גרמני בעצם, בגבעה שם עם הטורקים, מה אתם אומרים? הם ציידו את הטורקים. בדיוק, הם היו הבעלי ברית של הטורקים. יפה, בואו נאתגר אתכם עכשיו. אוקיי, זה בעצם המאוזר, זה הנשק שבעצם ירה את התחמושת הזאת. ובואו נעבור הלאה. התרמיל השני שמצאנו שם ליד הממייה, שזה דווקא יותר מאתגר. אוקיי, יש לנו פה, מה יש לנו פה? יש לנו למעלה. מה כתוב למעלה? 12, נכון? רואים את זה די ברור, 12. בחלק התחתון יש שם שלוש קווים. מה זה השלוש קווים? חודש. לא? זה הרבעון השלישי של השנה? קרוב? אוקיי? בצד ימין, איזה אות אתם מזהים? זה האות P. אבל זה ה-P של הרוסים. זה R בעצם, נכון? אז זה האות R. ובצד שמאל... זה מין חטא כזאת, זה צורה של חטא, שזה פי ברוסית. אז מה אנחנו לומדים בעצם על הקליע הזה? אנחנו לומדים 1912 כמובן, רבעון שלישי. הפי בצד שמאל זה פיטרסברג. שם זה בעצם נוצר. ובצד ימין הפי ה-R הזה, זה ריזניק רק, משהו כזה, שזה בעצם המפעל של אותו תחמושת. עכשיו, לא יודע, זה חידה בעיניי, מה פתאום תחמושת רוסית נמצאת פה ברכס הראש, בצמוד לטורקי הזה. מה אתם אומרים? שלל. מה אתה אומר מה זה? פוטין שלח אותם. שלל, שלל. שלל. שלל שהגרמנים שללו ושלחו לטורקים. יפה, נכון. זה, כן, זה בדיוק מה שאיראי גם אומר. אני, לדעתי גם כן, בקרבות גרמנים רוסים השתלטו על בונקרים רוסים, ובעצם העבירו את התחמושת הזאת גם כן, דרך אגב, זה נשק של הפאוזינג, זה הנשק הרוסי הזה. ומהשלל בעצם של הבונקרים, שלחו את התחמושת פה לארץ. ככה לסוף, אני גם חובב מפות ישנות בזכות חזקי פה. הוא גונב לי מפות ישנות, ואז הוא חובב אותו. חומב את המפות הישנות. אז פה ככה, בשביל הקטע, לקחתי מפה ישנה פה, של היישובים שלנו פה. מאוד מעניין לראות מה אתם מזהים. מה אתם מזהים פה? נחל דולב. אתם פה מהגוש, מה אתם מזהים? נחל דולב. דולב? אתם מזהים את דולב? נחל דולב. איך דולב נקרא? גרוז. הדוג היל. דוג היל, אתם רואים? גבעת הכלב. זה דולב. דבאמפ. דבאמפ זה איפה שהפילבוקס. אגמים. אוקיי? דבאמפ. איך נקרא גבעת היקבים? אין גבעת היקבים פה למעלה? The circus ruin. כאילו, גבעת הקרקס. וואו. מאוד מעניין כל הזה, ואתם יכולים לראות פה, דווקא ממפות כאלה אפשר ללמוד המון, ממש המון. אפשר להבין מה שאני אוהב, כל הקטע ההיסטורי, יותר הקטע הלוחמני, זה בעצם עושה לי סדר מה פתאום העמדה בגבעת היקבים פנתה לאן שהיא פנתה, למה לכיוון. כי בעצם השבילים, ברגע שאתה מנתח פה את השבילים של מאיפה עברו בין הכפרים פה באזור, אז אתה מבין את החשיבות של אותה עמדה לכיוון השביל, שבעצם ממנה עלו, זה בעצם הפך השביל הראשי הזה, מקום אסטרטגי להקמה. אתם יכולים לראות את השביל שיורד דרומה
מכיוון גבעת היקבים, זה שביל שהוא מאוד מוכר, זה שביל שבנינו עליו את השביל טרקטורונים שעובר פה ממש מעל המעיין בין הזיתים, ממש האוטוסטרדה, השטח הגדול הזה, היפה, והמפות האלה לומדים המון. טוב, זהו, יש פה את הדברים, מי שרוצה יכול לבוא ולא לקחת ולא לגעת. היי לטוב. תפילת הערבות אנחנו נקיים כאן במגרש הכדורסל המעניינים.